פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת דברים, שנת תש"פ, מתחילים בסייעתא דשמיא את החומש החמישי, החומש שנקרא בשם משנה תורה. השבת נקראת גם שבת חזון, על שם ההפטרה שנקרא בשבת זו, חזון ישעיהו בן אמוץ. ידוע לכולם שהנבואה הזאת של חזון ישעיהו בן אמוץ באה מנביא שהיה הסבא של מנשה המלך שבגינו נחרב בית המקדש הראשון. בספר תפאר אהבת יונתן של רבי יונתן אייבשיץ הוא עומד על הפתיחה של הנבואה שנקראת חזון ישעיהו בן אמוץ. חז"ל הקדושים, בלי הזמן להאריך את זה עכשיו, במדרש מביאים שיש 10 לשונות של נבואה, אחד מלשונות הנבואה נקרא בשם חזון. כותב הספר אהבת יונתן, חזון זה ראשי תיבות, חציו זעם וחציו נחמה. המילה חזון זה ראשי תיבות של כמה וכמה מילים, חציו זעם וחציו נחמה, וכל אחד מנסה להבין מה פתאום, מה יש כאן בחציו זעם וחציו נחמה. המגיד מדובנה בספרו כוכב מיעקב מביא את דבריו של רב חיים ויטל בספר ליקוטי תורה לבאר פסוק בספר ישעיהו בפרק ו' פסוק ח'. אומר הנביא ישעיהו, ואשמע את כל השם אומר, את מי אשלח ומי ילך לנו, ואומר הנני שלחני. אני וישעיהו שומע את קולו של הקדוש ברוך הוא שאומר, את מי אשלח ומי ילך לנו, ומיד אומר הנביא ישעיהו, אני הולך. שואל רב חיים ויטל שתי שאלות. יש כאן בפסוק הזה שתי שליחויות, האחד שליחות והאחד הליכה. את מי אשלח ומי ילך לנו. שליחות זה כששולחים אותך, הליכה זה באופן עצמאי. אז מה החלוקה ששואל הקדוש ברוך הוא, את מי אשלח ומי ילך לנו? שאלה נוספת הוא שואל, את מי אשלח משמע שזה דבר יחיד, ומי ילך לנו משמע שזה לרבים. שואל המגיד, שואל הרב חיים ויטל, אז זה ליחיד או לרבים? אומר רבי חיים ויטל תשובה, כאשר הקדוש ברוך הוא משפיע טובה לעם ישראל, הוא משפיע בעצמו באופן ישיר, אבל רחמנא ליצלן, כאשר הוא פוסק רע, נמלך הקדוש ברוך הוא בבית דינו, כמו שמצינו בסדום, אומר רש"י והשם המטיר, אומר רש"י והשם המטיר, הוא ובית דינו. איפה שכתוב והשם, אומר רש"י הוא ובית דינו, כך אומר גם המדרש רבה בראשית רבה פרשה נ"א. אם ככה, יש בנבואה הזאת חציו זעם וחציו נחמה. אז בעניין של הזעם זה הוא ובית דינו, בעניין של הנחמה זה אנוכי אנוכי הוא מנחמכם, הקדוש ברוך הוא המנחם. בעניין של הזעם זה הקדוש ברוך הוא ובית דינו, אז זה צורת החלוקה. לכן אומר הנביא, ואשמע את כל השם ואומר, אומר, מה הוא אמר? את מי אשלח? הקדוש ברוך הוא שולח אותו באופן ישיר להשמיע את דברי הנחמה, ומי ילך לנו זה על דברי התוכחה. ולכן הנבואה הזאת של הנביא ישעיהו יש לה חציה נחמה וחציה זעם. השבת אנחנו נקרא את ההפטרה של חזון שהיא הפטרה של זעם, ומאחל משבוע הבא יש לנו שיבה דנחמתה, שכולם הנביא ישעיהו, כולם דברי נחמה. אז לכן הפתיחה כאן במילה חזון, שחציו זעם וחציו נחמה, שהכוונה היא לחלקם של הנבואות, חצי בזעם וחצי בנחמה. אם אנחנו הולכים בקו הזה, היינו רוצים ברשותכם ללכת לעוד איזשהו יסוד שיחבר אותנו בסייעתא דשמיא גם לפרשת השבוע. הפרשה הזאת נפתחת בצורה חריגה. היא נפתחת בצורה חריגה ממה שאנחנו מכירים. לא כתוב וידבר משה אל בני ישראל, וידבר משה אל כל ישראל, אלא אלה הדברים
אשר דיבר משה. חז"ל הקדושים אומרים בתחילת המדרש שכאן נפתח פיו של משה רבנו. משה רבנו עד עכשיו היה כבד פה וכבד לשון, והחל מראש חודש שבט ועד זין באדר, יום פטירתו של משה רבנו, משה רבנו דיבר בלי גמגום, נפתח לו הפה והתחיל לדבר כסדרו בלי שום בעיות בדיבור שלו. ולכן נאמר אלה הדברים אשר דיבר משה. אומרים חז"ל במדרש תחילת הפרשה שלנו שמשה רבינו היה לו רפואה ללשונו, ומשה רבינו התחיל לדבר באופן רגיל. במדרש שואלים חז"ל, ולמה נאמר אלה הדברים ולא נאמר וידבר משה? אומר המדרש, כי כל מה שנאמר כאן זה דיבורים של תוכחות. משה רבינו מוכיח אותם, משה רבינו משמיע דברי תוכחה לעם ישראל. הוא מנה כאן את כל המקומות שבהם עם ישראל התנהג שלא כשורה, ומופיע כאן שבע מקומות שבהם עם ישראל התנהג שלא כדין, והיות והתנהג שלא כדין, אז משה רבינו מוכיח אותם, אף על פי שהוא מוכיח אותם, אבל כל התוכחות הם ברמז. הוא לא דיבר דברים מפורשים, אלא לבן, תופל, חצרות, די זהב, וכל המקומות האלה רומזים, לבן שטפלו על המן, שהיה הצבע שלו לבן, ודי זהב, הכוונה לחטא העגל, כל דבר ודבר יש כאן דברי תוכחה שיש כאן בדרך רמז. חז"ל הקדושים במדרש על מה שנאמר שכל הפרשה הזאת פותחת בדברי תוכחה, מביאים פסוק בספר משלי בפרק כ"ח: מוכיח אדם אחרי כן ימצא ממחליק לשון. זה הפסוק שמופיע בספר משלי בפרק כ"ח. אומר המדרש, רבי פנחס בשם רבי חנינא אמר, מוכיח זה משה, אדם זה אלו ישראל, שנאמר ואתם צוני צאן מרעיתי, אדם אתם. אמר רבי יהודה ברבי סימון, מהו אחרי כן ימצא ממחליק לשון? אומר רבי יהודה ברבי סימון, אמר הקדוש ברוך הוא, כביכול משה הוכיחני אחר ישראל, והוכיח לישראל אחריי. לישראל אמר, אתם חטאתם חטאה גדולה. לקדוש ברוך הוא אמר, למה יחרה אפך בעמך? אומר המדרש, תראה איך שמשה רבינו מתנהג כאן. מצד אחד הוא מוכיח, זה מה שנאמר, מוכיח אדם, מוכיח זה משה רבינו מוכיח את ישראל. אחרי כן נמצא ממחליק לשון, אחרי זה הוא מדבר דברי שבח על ישראל. איפה מצאנו? אומר המדרש, לישראל אמר משה רבינו, אתם חטאתם חטאה גדולה. לקדוש ברוך הוא אמר, למה יחרה אפך בעמך אשר הוצאת מארץ מצרים וכוח גדול לו ביד חזקה. משה רבינו מדבר עליהם סנגוריה, אומר ריבונו של עולם, עם ישראל יצא ממצרים, כמה שבועות אחרי שיצאו ממצרים אתה רוצה שלא יפלו בעבודה זרה? אחרי שעברו כל כך הרבה שנים עבודה זרה, לא פלא שעם ישראל נמשך אחרי עבודה זרה מיידי. אז לכן הוא מלמד דברי סנגוריה על עם ישראל ואומר ריבונו של עולם, למה השם יחרה אפך בעמך? אומר המדרש, בוא ותראה, לעם ישראל מה הוא אומר? הוא אומר להם, אתם חטאתם חטאה גדולה. לקדוש ברוך הוא אומר, למה יחרה אפך בעמך? יש בדברי חז"ל עוד דברים נפלאים שמשה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, שאין לו מה לכעוס על העגל, העגל רק יהיה לעזרה. לא ניכנס כרגע לדברים שאמר משה רבינו. המעניין הוא שהמגיד מדובנה שואל באחד המקומות, הוא שואל, איך המדרש כאן אומר שהקדוש ברוך הוא, שמשה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, למה יחרה אפך בעמך? ואילו לעם ישראל אומר, חטאתם חטאתם חטאה גדולה. גם לקדוש ברוך הוא אומר ככה. אומר משה רבינו, פרשת כי תשא, אומר משה רבינו, וישב משה אל השם ויאמר, אנא חטא עם הזה חטאה גדולה, ויעשו להם אלוהי זהב. אז כתוב בפורש שגם משה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא שהם חטאו חטאה גדולה. ככה שואל המגיד מדובנה. והוא אומר תשובה מאוד מאוד יפה. אומר המגיד מדובנה, ניקח משל, ניקח את המשל לדורנו שלנו. תארו לעצמכם, אומר המגיד מדובנה, ילד אחרי בר מצווה. ברוך השם, הילד חגר במצווה, והאבא שלו ואימא שלו השקיעו בבר מצווה, ברוך השם, וקנו לו חליפה יפה, וקנו לו עניבה מתאימה, וקנו לו כובע ברזלינו, ברוך השם, והיה נראה בחור מטופטק עם כל הצבעים וכל ה... כמו שנראה, אדם שנכנס בנועם עול תורה ומצוות, ברוך השם, היה נראה בטוב טעם ודעת. נו, כשהוא היה ילד בכיתה ח' עוד לפני הבר מצווה, הוא היה אלוף הבית ספר בג'ולות. ג'ולות, שם הוא היה ידוע, משה הוא אלוף הבית ספר בג'ולות. מה שהוא שם הוא רק מוריד מכה אחת ומיד לוקח את כל הסריה. איפה שאמרת לו לתת את המכה, הוא צלף עליה. היה מומחה, מה שנקרא, הצלף הבית ספרי. נו, ברוך השם. נהיה בר מצווה, אז נו, ברוך השם, עכשיו הוא בר מצווה, נטש את הכל.
שבת אחרי צהריים, שבת אחת אחרי הבר מצווה, שבת עלייה לתורה, באמצע שבוע הבר מצווה, שבת אחרי זה, אומר המגיד בן דומנה, הוא יורד למטה, יורד למטה, רואה את כל הילדים בחצר, משחקים בג'ולות. אומרים לו, מושיק, בוא תראה, ג'ולות במפורט יוסף, בוא תן מכה, תראה לכולם איך אתה עושה את זה. אתה הרי מה שאומרים לך, תראה להם פעם. חבר'ה, אני בר מצווה, אז בר מצווה, מה קרה? תן מכה אחת, מה שנקרא, תראה את ספר הזיכרונות, הוא מעליו יקרה. תן, תראה לנו איך היית עושה את זה. נו, שכנעו אותו, והוא יורד על הרצפה, על ארבע, והולך נותן מכה בג'ולות, ברוך השם נפלא. אמרו לו, יפה, תן עוד אחת ככה, ניתן מרחק של 2 מטר, בוא נראה איך אתה עושה אותה. נתן עוד מכה וככה הלך ונמשך, חצי שעה משחק, עד שהוא קם מהרצפה, הוא רואה כל הרצפה, המכנסיים שלו מלאות בבוץ. מה זה בוץ? כתמים, השם ירחם, חליפה חדשה של בגיר. כולה מלאה כתמים. הוא אומר, וואי, איך אני חוזר הביתה? איך אני חוזר הביתה? רק זה מה שחסר לי. ההורים שאומרים, שבת ראשונה, מילא תגיד אחרי חצי שנה, שבת ראשונה, חליפה וכבר כאלה כתמים. אומר המגיד מדומנה, יש דרך אחת לצאת מזה בשלום, ויש דרך הפשוטה, זה לחטוף 2 סטירות, ואולי קצת יותר. אומר, אם אתה בא למעלה ושואלים אותך מה זה, אומר, קרה. קרה. אומר, מה קורה אם אתה אומר קרה? אומר, השם מראים לך בדיוק איפה החניכיים נמצאות, איפה השן בינה ממוקמת, יש. יש מה שנקרא טיפול לאנשים שיורדים על הרצפה אחרי גיל 13. זה אפשרות אחת, אבל יש אפשרות נוספת לצאת מזה בשלום בלי בעיות. מה עושים? אומר המגיד, נו, אתה יודע מה עושים? פשוט מאוד. לפני שאתה מגיע הביתה, 3 דקות לפני זה אתה מתחיל לצעוק ברחוב. צועק צעקות נוראות. האמא מכירה את הקול שלך. יוצאת החוצה, אומר, מושיקו, מה קרה? מה קרה, מושיקו? וואו, אל תשאלי, מה קרה? היא הייתה בטוחה שמישהו חנק אותו, ואוטוטוט יצא לו הנשימה באחד. הוא לא יכול לדבר מרוב פחיות, הוא עולה למעלה הביתה, שואל את האמא, מה קרה? אומר, מה את לא רואה, מה קרה? תראה, מכנסיי, תראה איך התלכלכו, השם ירחם. אומר השם, תירגע מותק שלי, הכל בסדר, 30 שקל, דניאלצ'יק ברחוב הרב שח, יש לך ניקוי יבש, נסדר לך את המכנס, הכל בסדר. אומר המגיד, נומנה, מה קרה? אם אתה בא ואתה אומר קרה, מכניסים לך מכל הכיוונים. אם אתה מתחיל לצעוק, הצילו, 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 אל תשאל מה קרה, אז אם המרגיע אותך לא קרה שום דבר. אומר המגיד, נומנה, משה רבינו, השתמש באותה דרך. הוא לא בא לקדוש ברוך הוא אומר, מה חטאו בעגל, מה לעשות, קורה, מה מושכם, מה קרה, הכל בסדר גמור. אבל אם הוא בא ומתחיל לצעוק, אל תשאל מה קרה, ריבונו של עולם, חטאו חטאה גדולה. ברגע שהוא בא בצורה הזו, זה אומר, חטאו חטאה גדולה, אז הקדוש ברוך הוא וינחם העם, וינחם השם על הרע אשר דיבר לעשות לעמו. טוב, נחזור בחזרה למדרש. אומר המדרש, ראית איך עובד מנהיג. המנהיג עובד מצד אחד מוכיח, הוא מוכיח אדם, זה משה רבינו, שהוכיח את עם ישראל שנקראו בשם אדם, ואחרי זה מה? אחרי כן נמצא ממחליק לשון, כשהוא מדבר אל הקדוש ברוך הוא, מה הוא אומר? למה השם יחרה אבך בעמך? על מה הכעס הגדול? זה דרכו של מנהיג. אז מה הוא עושה? חציו זעם וחציו נחמה. כשהוא מדבר אל העם, הוא מדבר בזעם. כשהוא מדבר אל הקדוש ברוך הוא מדבר בנחמה. זה התפקיד של מנהיג בישראל. זה ההפטרה, ועכשיו ניגש לפרשה. בפרשה שלנו משמיע משה רבינו דברים קשים מאוד לעם ישראל. בבני מקהלות האשכנזים קוראים את זה במנגינה של איכה, ככה נוהגים רוב תפוצות בני עדות אשכנז, מלך החזון איש אומר לא לעשות את זה במנגינה שונה, אבל כך נוהגים לקרוא את הפסוק הזה, איכה אשא לבדי תוככם מעשיכם וריבכם, בנגינה של איכה. כך כתוב. אומרים חז"ל, מה זה אמר משה רבינו, איכה אשא לבדי תוככם מעשיכם וריבכם? חז"ל במדרש אומרים, 3 נתנבאו בלשון איכה, משה רבינו הראשון שבהם. מה זה תורככם? אומר רש"י, מלמד שהיו ישראל תרחנים. היה אחד מהם רואה את בעל דינו נוצח בדין, אומר, יש לי עדים להביא, יש לי ראיות להביא. הוא רואה שהוא הולך להפסיד את הדיון, אומר, סליחה, משה רבינו, יש לי 2 עדים, אבל הם בבידוד. עוד 14 יום השתחררו, אנחנו בעזרת השם נביא אותם. נו, וכך היו מנסים למשוך את הדיונים ממשה רבינו. אומר משה רבינו, אתם תרחנים. מה זה מסעכם? אומר רש"י, אפיקורסים, לא מלשון אפיקורסים כופרים, אלא אפיק רסן, מלשון איבדתם רסן. למה הכוונה? אומר המדרש, היה משה רבינו ממהר לצאת מהבית, יצא מוקדם, אמר שהוא יבוא ב-8, יצא ב-5:55, אמרו, בטח רב עם אשתו, ולכן זה יצא מהבית מוקדם, זרקה אותו מהבית. היה יוצא מאוחר, מה היו אומרים? היו אומרים, בטח חושב עלינו תוכניות, מי יודע איזה גזרות הולך להביא עלינו. אומר משה רבינו, מה שאני עושה, אני לא טוב. לא טוב, אני יוצא מוקדם לא טוב, יוצא מאוחר לא טוב, זה הכוונה מסעכם.
ורבכם, אומר רש"י, מלמד שהיו רוגנים. יוצא שמשה רבינו מוכיח אותם בדברים קשים מאוד. איכה הייתה לבדי, תוכחכם ומעשתכם ורבכם, דברים נוראים. כשהוא מוכיח אותם הדברים נוראים, כשהוא הולך לחפש דיינים, מה נאמר בפסוק תדווה, ויקח את ראשי שבטכם, אנשים חכמים וידועים, ויתן אותם ראשים עליכם. אומר, מה כתוב כאן? אומר רש"י במקום, ויקח את ראשיכם. מה זה ויקח? פייס אותם בדברים, אמר, אתם יודעים על מי אתם הולכים להיות דיינים? אתם יודעים על מי אתם הולכים להיות מנהיגים? בניהם של אברהם, יצחק ויעקב, אתם יודעים איפה אתם הולכים להיכנס? יש לכם מושגים בכלל? אתם הולכים להיות אחראים על עם ישראל, בני אדם שנקראים בשם אחים, בני אדם שנקראים בשם רעים, אין לכם, יש לכם מושג מה זה עם ישראל? אני לא מבין. 15 פסוקים קודם מה כתוב, איכה הייתה לבדי תוכחכם, מעשיכם ורבכם, ושהוא מדבר אל הדיינים, אומר, אין כמו העם הזה. אז תחליט, אין כמו העם הזה, או טרגדיה העם הזה. מה זה? הפשט הוא שמה, מנהיג צריך להוכיח. האמת היא שגם אנחנו עושים אותו דבר, לא עושים אותו דבר. יש לנו ילד שלא בדיוק שומע מה שאומרים לו. מה אתה אומר לו? תגיד, כמה פעמים אני צריך להגיד לך? מה, יש לך בעיות שמיעה? למה אני צריך להגיד 10 פעמים? 10 פעמים ואתה לא שומע, ועד שאתה קם, ועד שאתה זז, ועד שאתה אומר, ועד שאתה עושה, מה קורה לך? חצי בן צורר ומורה אתה. מה זה הדבר הזה? אבל כשהוא בא למנהל בית ספר, והמנהל בית ספר שואל, תגיד, איך הוא במשמעת? חבל על הזמן, אתה רק עושה בעין. אתה לא צריך להגיד שום דבר, אתה רק עושה בעין, הוא קופץ מהמקום. בן פורת יוסף. מה זה? אותו דבר, חצי זעם וחציו נחמה. כלפי הילד אתה מפנה את הזעם, כשאתה הולך למנהל בית ספר, אתה אומר, זה ילד חבל על הזמן, זה הנחת הכי גדולה שתהיה לך בן פורת יוסף, זה מהילד הזה. נימוסי, אין לך מושג כמה. זה תפקידו של אבא, שהוא צריך להוכיח את הילד, הוא מוכיח אותו, וכאשר הוא משמיע דברים למנהל, הוא משמיע אותו. אומר משה רבינו, איכה עשה לבדי תוכחכם, מעשיכם ורבכם, משה רבינו מוכיח את עם ישראל לדברים לא טובים. כשהוא מדבר עם הדיינים, אומר, יש לכם מושג מי זה עם ישראל? העם הכי יקר, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, יש לכם מושג מה זה עם ישראל? כך מתנהג מנהיג. למה הבאנו את כל זה? בגלל שההפטרה שלנו שנפתחת בחזון ישעיהו, מספר הנביא, שכאשר ישעיהו הנביא אמר משפט אחד, כמו שמופיע שם בפרק ו', אחרי שהוא ראה את הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רם ונישא, מה כתוב? אמר ישעיהו הנביא לקדוש ברוך הוא, אני תמי שפתיים ובתוך עם תמי שפתיים אנוכי יושב. כך הוא אמר. מיד אחרי זה כתוב בפסוק, מיד כתוב, ויעף אליי אחד מן השרפים ובידו רצפה. רצפה זה גחלים, אז למה קוראים לזה רצפה? תקרא לזה גחלים. אומרים חז"ל במדרש בשיר השירים, רבה פרק א', אל תראוני שאני שחחורת, ששפתני השמש. אומר הקדוש ברוך הוא, בנפשך אתה רשאי לומר, כי איש מת שפתיים אנוכי. על עצמך אתה יכול להגיד, אבל לבניי, על הילדים שלי, אתה אומר, הוא בתוך עם שפתיים אנוכי יושב? מה קרה? מיד הקדוש ברוך הוא אמר למלאך, תיקח בבקשה מלקחיים, אחד מן השרפים, ובידו רצפה, לקח מלקחיים עם גחלים מהמזבח, ושם לו את זה על הפה, זה מה שכתוב, רצוץ פה למי שאמר דלתוריה על בניי. אומרים חז"ל בתנחומא פרשה ואיש לך עוד ב', אומר המדרש, אומר לי הקדוש ברוך הוא, ישעיה בעצמך אתה רשאי לומר איש תמי שפתיים, אבל לישראל אתה אומר בתוך עם שפתיים אני יושב? הם הקדימו נעשה לנשמע, מה הם אמרו? נעשה ונשמע, אתה אומר עם תמי שפתיים? ופעמיים ביום מקדשים שמי ומה אומרים? שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, להם אתה אומר ובתוך עם תמי שפתיים אנוכי יושב? איך אתה יכול לומר דבר כזה? רבותיי, כולנו יודעים את העונש הנורא שקיבל הנביא ישעיהו בן עמוס. מופיע בגמרא במסכת יבמות בדף מ"ט עמוד ב', מביאה הגמרא שמנשה המלך, כמו שפתחנו, שהנביא ישעיהו בן עמוס היה סבא של מנשה, ומנשה המלך זה האדם שחזקיה המלך לא רצה להקים בית, רק כיוון שהוא ראה שעתיד לצאת ממנו מנשה, שעתיד להעמיד צלם בהיכל, ובגינו ייחרב בית המקדש. ומגיע אליו הנביא ישעיהו בן עמוס בדבר השם ואומר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. אומר לו, למה? כיוון שלא התחתנת. אומר, מה אתה חושב שסתם כך לא התחתנתי? חזוי לי ברוח הקודש דנפקי מנוי בנים דלוי מעלי, ראיתי ברוח הקודש שיצאו מני בנים לא טובים. אמר לו, מה זה אתה נכנס לחשבונות שמיים? בהדי כבשי רחמנה למה לך? אל תיכנס לחשבונות שמיים, אתה מצווה להתחתן, תתחתן, מה שיצא ממך זה הקדוש ברוך הוא יכול לצאת, זה לא עסקים שלך. וכך היה, אמר לו, אם ככה, תן לי את הבת שלך. אמר, תן לי את הבת שלך. אמר, לא אתן את הבת שלי, אומר לו הנביא ישעיהו בן עמוס, כי תהיה אלמנה.
ואני לא רוצה בת אלמנה בעוד חודשיים. אמר לו חזקיה המלך בן עמות, קלה נבואתך וצא, שכך מקובלני מבית אבי אבא, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים, שנאמר, הן יקטלני, לא היחל. אומרת הגמרא שם, יהודה מודבט ברכות, מיד ויסף חזקיה פניו אל הקיר והתפלל. אומרת הגמרא, מה זה משנה איפה הסתובב או לא הסתובב? מלמד שאומרים חז"ל, שהתפלל מקירות ליבו, ואז מה? העריך לו הקדוש ברוך הוא את החיים ב-15 שנה. ואז מה? נתן לו הנביא ישעיה בן עמוס את ביתו, נולדו שני ילדים, אחד רב שקה, נפטר צעיר, מנשה נשאר בגיל 14, נפטר אבא שלו, חזקיה המלך, ומנשה נהיה מלך. אומרת הגמרא, שהמלך הזה מנשה בא לשאול את הסבא שלו שלוש שאלות, השאלות היו נועדו כדי לקנטר אותו. שאלה ראשונה, הוא שאל אותו, איך אתה אומר בנבואה שלך, וראיתי את השם יושב על כיסא רם ונישא, שמשה רבינו אומר, כי לא איראני האדם, וחי, איך אתה אומר דבר כזה? חוץ מזה הוא אמר לו, למה אתה אומר דרשו השם בימצאו, קראו ביותו קרוב? משה רבינו אומר בדבר השם, כי מי כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו? הוא שאל אותו עוד שאלה, והנביא לא רצה לענות לו, חז"ל אומרים כי הוא לא רצה להפוך אותו למזיד, והוא ברח ונכנס על ידי השם, הוא נכנס לתוך עץ ונבלע בעץ. הגיע המלך מנשה ומה עשה? חתך את העץ, אומרים חז"ל, ושהוא חתך את העץ, אז הוא חתך לו בדיוק על הפה של הנביא ישעיהו בן עמוס, כדי להעניש אותו על מה שהוא אמר, ובתוך עם שפתיים אנוכי יושב. על ביטוי אחד, על אושנור אחד על עם ישראל, שאומר הנביא ישעיהו בן עמוס, תראו מה קרה לו. שואל הבר מוישה מאוז'רוב שאלה נוראה, תגיד, הוא אומר דברים יותר נוראים בפרשת ההפטרה שלנו. עם כבד אבון, זרע מרעים, בנים משחיתים, תראה את ההפטרה שנקרא בשבת זו, תראה מה הוא אומר. הוי גוי חוטא, עם כבד אבון, זרע מרעים, בנים משחיתים, למה הקדוש ברוך הוא לא מעניש אותו על זה? הוא אומר דברים יותר גרועים מאשר עם בשפתיים אנוכי יושב. אומר הבר מוישה מאוז'רוב, התשובה פשוטה מאוד. כשהוא מדבר לעם ישראל, אז הוא צריך להגיד להם, עם כבד אבון, זרע מרעים, בנים משחיתים. זה מתי? זה מה שנקרא חציו זעם. כשאתה מדבר אל עם ישראל, תדבר ממלוא התוקף אם הם לא בסדר. אבל כלפי הקדוש ברוך הוא, שם תשמיע רק דברי זכות, תגיד, אין כמו העם הזה, לך תשים אותם מול הסורים, אתה יכול להשוות אחד לשני, לך תשים אותם מול הלובים, אתה יכול לשים אחד לשני, כשאתה מדבר על עם ישראל, צריך לדבר דברי שבח, לא דברי גנאי. וזה מה שנאמר בפסוק, בהמשך כתוב שמה, אלוקים נתן לי לשון לימודים, אומר חז"ל, מה זה לשון לימודים? לימדני ללמד סנגוריה על ישראל. פירוש דבר, על מילה אחת שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, שעם ישראל הוא עם משפתיים, תראו איזה עונש הוא קיבל, אומר המדרש. אתה אומר דלתוריה על בניי, אומר המדרש. איך אתה יכול להגיד דבר כזה, שעם ישראל רחמנא ליצלן עם משפתיים? רבותיי, למדנו מכאן, שיש כאן מה שנקרא חציו זעם, וחציו נחמה. חציו זעם זה דברי התוכחה שהוא משמיע, אבל החל משבוע הבא בעזרת השם, יש לנו את כל הפטרות הנחמה של הנביא בפרשיות הבאות, נקרא אותם, את כל ההפטרות שאומר ישעיהו בן עמוס, כולם דברי נחמה. על פטרה אחת של חזון ישעיהו יש לנו אחר כך שיבה דנחמתה, וזה נתחיל לקרוא בעזרת השם החל משבוע הבא. אני רוצה להביא עוד הקדמה אחת, לפני שניגש לליבה של הדברים שאנחנו רוצים לעסוק היום, וגם זה חלק מהבניין. המון מפרשים, כשהם שואלים למה משה רבינו פתח באלה הדברים, ולא בידבר משה אל כל ישראל ויאמר עליהם, אומרים חז"ל, משה רבינו פתח באבון המרכזי שיש לעם ישראל. אלה ראשי תיבות אבק לשון הרע, הדברים שיוצאים מתוך הדיבורים. אל כל ישראל, זה לא דבר שצריך לדבר לפלוני או אלמוני, כולנו בפנים. כמו שאומרת הגמרא, מסכת בבא בתרא, קס"ה, אומרת הגמרא, רובם בגזל, מיעוטם באריות, והכל באבק לשון הרע. ולכן, היות והכל באבק לשון הרע, ולכן מה? לכן הוא פתח באלה, אלה ראשי תיבות, אבק לשון הרע. הדברים היוצאים מן הדיבורים. דיברנו על זה כבר כמה וכמה פעמים, אין צורך לחזור על זה, אני רק הבאתי את זה כפתיח. משה רבינו מדבר על זה, כי משה רבינו מהיום הראשון שיצא מהארמון של פרעה, הוא פגש לשון הרע. מהרגע הראשון שמשה רבינו מתייצב, הוא פוגש לשון הרע. איפה הוא פוגש? ביום הראשון רואה איש מצרי מכה איש עברי, משה רבינו אומר שם והורג אותו. ביום השני הוא יוצא לראות בשלום אחיו, ואז אומר לרשע, למה תכה רעך? אומר לו, להורגני אתה אומר, ואז מה הוא הולך? הולך להלשין אותו לפרעה.
מה אומר משה רבינו? אכן נודע הדבר, עכשיו אני יודע, אומר רשי, הייתי תמיד תמה, למה עם ישראל סובלים יותר ומקל לשון, עכשיו אני מבין, יש בהם לשון הרע, יש ביניהם רכילות, עכשיו אני מבין. אומר הכלי יקר, ולכן הקדוש ברוך הוא נגלה אליו, איפה? הוא נגלה אליו בסנה. מה זה הסנה? הסנה הוא שיח של קוצים, כך הוא אומר. אומר הכלי יקר, למה הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה? למה הקדוש ברוך הוא לא נגלה אליו בתוך סחלבים או ציפור גן עדן? אז ידוע לכולם מה שהמדרש אומר, לקיים מה שנאמר, עמו אנוכי בצרה. הקדוש ברוך הוא היה עם עם ישראל, כשהם היו בשיעבוד מצרים, הקדוש ברוך הוא ישב בתוך שדה של קוצים. בספר שחל התורה הוא אומר שהסנה זה כזה מין שיח כזה, שמי שנכנס בתוך הוא לא יכול לצאת. יש מה שנקרא היום כאלה פרחים טורפים, יש כאלה בשרון, יש כאלה פרחים, נכנס בתוכו משהו, הוא סוגר מיד וככה הם מתים בתוכו. אומר הספר שחל התורה, כך היה הסנה הזה, הסנה ציפור שהיה נכנסת בתוכו, היה סוגר עליה. אז אומר, לכן הסנה דומה למצרים. אומר השחל התורה, למה? כי מצרים כותבים במם פתוח ומסיימים במם סגור. לומר לך שמי שנכנס לא יוצא, זה one way ticket, נכנס בפנים לא יוצא. אומר, זה מה הקדוש ברוך הוא בסנה, להראות לך מי שנכנס למצרים לא יוצא. הקליוק אומר, הסנה הוא שיח של קוצים. לומר לך שאחד לשני במצרים היו כמו קוצים, כל אחד דקר את השני, מלשין על השני, היו דוקרים אחד את השני בחרבות שבלשונם. ככה אומר הכלי יקר, לכן הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה. רבותיי, משה רבינו פגש את זה שם, משה רבינו פגש את זה אצל אהרון ומרים, משה רבינו פגש את זה בחטא המרגלים, הוציאו דיבה על הארץ, ובגלל זה נשארו בארץ עוד 40 שנה. ולכן כולם נשארו במדבר עוד 40 שנה, ללמד אותך כמה האבון של לשון הרע, כמו שאומרת הגמרא במסכת ערכין, שהאבון הזה של לשון הרע גרם לזה שנשאר במצרים 40 שנה. לכן היות ומשה רבינו הולך עכשיו להעביר מסר לפני מותו, משה רבינו עכשיו מדבר מראש חודש שבט ועד זין באדר עצוב 37 ימים, אומר משה רבינו, בניי היקרים, בניי אהוביי, תדעו לכם, אלה הדברים, האסון המרכזי שיש לעם ישראל, זה עניין חטאי הלשון. אחיי ורעיי, תיזהרו, אתם הולכים עכשיו לגלויות איומות ונוראות בגלל חטאי הלשון. ולכן הדבר המרכזי שמשה רבינו מזהיר את עם ישראל, אלה אבק לשון הרע, הדברים שיוצאים מהדברים, ושמה תאמר, אני לא בזה, אל כל ישראל, כולם בתוכו. למה כולם בתוכו? בגלל שהגמרא אומרת, הכל באבק לשון הרע. הוא לא דיבר על לשון הרע, הוא דיבר על אלה, על אבק לשון הרע. אומר רבי משה מאוזרו, ויות ומשה רבינו הולך להעביר להם מסרים בעניין הגלויות, וזה מה שכתוב בפרשת ויזכנו, נקרא בעזרת השם שבוע הבא, בצר לך ומצאוך כל הצרות תהיה, כל הדברים האלה באחרית הימים. רמז לעניין הגלויות. בפרשת ניצבים, פרשה למד עוד ג', ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים אשר פיצחה אלוקיך שמה. על מה הוא מדבר? אומר הספר ברכת טוב לתלמיד המהרש"ו, הכוונה לגלות האחרונה, לזה הכוונה. רבותיי, מי האבא שמסמל את הגלויות בעם ישראל? יש לנו שלושה אבות. אברהם אבינו בא מחרן לארץ ישראל, היה פה קצת רב, יצא אבל חזר מיד, כמה חודשים והיה בחזרה. האבא שמסמל את הסמל של הגלויות בעם ישראל, מי הוא? יעקב אבינו. יעקב אבינו הוא הסמל של הגלויות. איפה מצאנו את זה? בפסוק, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. מה כתוב שם בפסוק? אומרת התורה, יעקב אבינו, הקדוש ברוך הוא השקיע לו חמה שלא בעונתה, ויעקב אבינו אסף שם אבנים. כמה אבנים הוא אסף? 5, 10, 12, כל מה שאתם רוצים, מה שכתוב בחז"ל, אסף את האבנים ואמר, אם יעבור כל האבנים האלה יתאחדו על אבן אחד וכולי, הכל ידוע. כותב הרמ"ו, נוהגים בליל תשעה באב לשים אבן מתחת לכרית, מתחת הכרית, כך מביא הרמ"ו, מביא אותו הקליוקור שם, על הפסוק ואלן שם כיווה השמש. אומר הקליוקור, נוהגים לקחת אבן ולשים מתחת הכרית, נפלא ביותר. מה הגודל של האבן? לא כתוב. אחד אמר לי שהוא התארח פעם באיזה מקום, אז הבעל הבית בליל תשעה באב הביא אבנים, אז הוא אומר לעצמו, הביא חצץ, לי הביא בלוק של איתונג. הוא אמר, יש עניין לשכב על אבן. הביא לי אחד כזה בן פורת יוסף, הוא אמר, הביא לי אבן אבן, הוא לקח לעצמו חצץ בסייעתא דשמיא. אומר הרמ"ו, נוהגים לשים אבן. למה? אומר, תסתכלו בקליוקור שם במקום. אומר הקליוקור, ויש לזה סמך ממה שנאמר, ויקח מאבני המקום, כי יעקב אבינו בחלום הסולם ראה את החורבן,
וזה מה שכתוב, שהשמש שקעה, כמו כתוב קיבה השמש, כמה זמן שקעה השמש לפני הזמן? שעתיים לפני הזמן. וזה רמז למה שרשי מביא בפרשת שבוע הבא, אומר רשי, שכתוב שהקדוש ברוך הוא הקדים את החורבן שנתיים קודם, לפני שיקויה ונושנתם בארץ, כמו שרשי כותב. אז זה העניין של שקיעת החמה. אז מה הוא עשה שמה? יעקב אינו מגיע לשם, והקדוש ברוך הוא מראה לו את חורבנות בית המקדש. תסתכלו במדרש, המדרש לוקח את כל הפסוקים בחלומו של יעקב אבינו, והכל דורש על מגילת איכה. ויצא יעקב מבאר שבע, אומר הפסוק, ודאו דכתיב מגילת איכה, ויצא מן בת ציון כל הדרה. הפסוק במגילת איכה, רש"י הקדוש כותב, כיוון שיצא יעקב אבינו פנה הודעה, פנה זיווה, פנה הדרה. פירוש הדבר שיציאתו של יעקב אבינו עושה רושם, זה מה שכתוב. מבאר שבע, גם זה פסוק במגילת איכה, נשבע השם בגאון יעקב, וילך הרנה אשר הוגה השם ביום חרון אפו, וילן שם כיווה השמש ויקח מאבני המקום, עדה עוד הכתיב תשתפכנה אבני קודש בראש כל חוצות. יוצא שכל מה שמדברים שם בחלום יעקב אבינו, מה הראה לו? הראה לו את החורבנות. אומרים חז"ל במדרש, חוץ מזה שהראה לו את החורבנות, מה הוא ראה? הוא ראה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בסולם. איזה מלאכים? אומרים חז"ל במדרש, וכן מביא הרמב"ן שם בפרשת ויצא, הראה לו שר מלכות בבל עולה 70 שליבות בסולם ויורד, הראה לו שר מלכות מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד, הראה לו שר מלכות יוון עולה 180 שליבות בסולם ויורד, הראה לו שר מלכות אדום עולה ואינו יורד. אמר יעקב אבינו, מה? זה לא יורד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא עבדי יעקב, יעקב אבינו, אל תפחד, אני אוריד אותו, אפילו הוא עולה ויושב אצלי, אני מורידו. עדה עוד הכתיב, אם תגביא כנשר, ואם בין כוכבים שים קיניך, משם הורידך נאום השם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אוריד אותו. אבל מהו שר מלכות אדום? עולה, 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 לא יורד. 1952 שנה, תשעה באב השתא, 1952 שנה לעלייתו של מלכות אדום, ועדיין לא הצליחו להוריד אותו. אומר רבנו בחיי, כמו שהראה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, מה הראה לו? ידוע תדע כי גר אזרחה בארץ עולה, מה הוא הראה לו? והנה אימה חשיכה גדולה נופלת עליו. אומרים חז"ל, כל זה סימנים לגלויות, הנה אימה, אומרים חז"ל, זו מלכות בבל, חשיכה זו מלכות מדי, גדולה זו מלכות יוון, נופלת עליו זו מלכות אדום. רבותיי, הראה לאברהם אבינו, יש שגורסים אחרת, יש כאלה שאומרים שהכוונה לחשיכה זה מלכות יוון, וגדולה זה מלכות יוון, כי יוון נקראת חושך, אבל זה מה שמביא המדרש, הראה לו את זה. אומר רבינו בחיי, כמו שהראה לו את ארבעת הגלויות, הראה גם ליעקב אבינו את ארבעת השרים, והראה לו פרטים. הראה לו שר מלכות בבל 70 שנה ומדי 52 שנה, ואדום ויוון 180 שנה, ואדום עולה ואינו יורד. מה עוד הראה לו? אומר המדרש, הראה לו בית מקדש בנוי, בית מקדש חרב ובית מקדש בנוי. כך אומר המדרש. מאיפה לומדים את זה? יעקב אבינו התעורר, כתוב בפסוק, וירא ויאמר, מה נורא מקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים, וזה שער השמיים. אומר המדרש, הראה לו בית מקדש בנוי, חרב ובנוי, שנאמר, מה נורא המקום הזה, זה בית מקדש בנוי, זה מה שנאמר, נורא אלוקים ממקדשיך, והראה לו אין זה, דהיינו בית המקדש נחרב, על זה נאמר, על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו, והראה לו את בית מקדש בנוי, הבית השני, שנאמר, אין זה כי אם בית אלוקים, וזה שער השמיים. אז מה הוא הראה לו? בית מקדש בנוי, חרב ובנוי. בא כלי יקר ושואל שאלה מאוד פשוטה, הרי כולנו יודעים שבעזרת השם מחכים בכל רגע שיבנה הבית השלישי, אז למה הוא הראה לו רק שתי בתי מקדשות? ככה שואל רבינו בחיי. אומר רבינו בחיי, לדעתו צריך ללמוד אחרת את המדרש הזה, הראה לו שלושה בתי מדרשות. איפה רואים בית מקדש? בית מקדש רמוז במילה זה. איפה הוא נמרז במילה זה? כי אמרנו בשעה שעברנו את ים סוף, ראינו את הקדוש ברוך הוא, מה אמרנו? זה כלי וענווהו. מה אומר התרגום על הפסוק זה כלי וענווהו? אבנה לבית מקדשה. אז מה זה? זה הכוונה לבית מקדש. שלוש פעמים נאמר כאן זה. מה כתוב? כתוב בפעם הראשונה, מה נורא המקום הזה, זה בית מקדש ראשון ששרתה בו שכינה, אין זה
זה הבית השני שלא שרתה בו שכינה, אז מה זה אין זה? לא כמו שהמדרש אומר, אין זה שהוא נחרב. אין זה, הכוונה היא, זה לא כמו הבית הראשון. אנחנו אומרים, זה לא כמו זה. מה היה חסר? אומרת הגמרא ביום הדף חפה א', חסרו חמישה דברים. מה חסרו? ארון וכפורת וקרובים ורוח הקודש והורים בתומים, אז היה חסר. אז לכן אומר, אין זה, לא היה אותו דבר כמו הראשון. אבל הוא אומר, מה האחרון? האחרון הוא אומר, מנורה המקום הזה, נאמר על בית ראשון, אין זה על בית שני, וזה שער השמיים, זה הבית השלישי. ולמה נאמר, וזה שער השמיים השלישי? אומר רבנו בכי, כי הוא עתיד לרדת מן השמיים שלם, כמו שאומר רש"י במסכת סוכה. אז לכן נאמר, וזה הבית השלישי, שער השמיים ירד שלם מלמעלה, אלה הדברים שאומר רבנו בכי. כיוון שהוא בא להוכיח שיש שלושה בתי מקדשות, אומר רבנו בכי, אני אביא לך עוד ארבע ראיות, שבעזרת השם יש שלושה בתי מקדשות. אחד, כשמשה רבינו מברך את בנימין, מה הוא אומר לו? ולבנימין אמר, ידיד השם ישכון לבטח עליו, חופף עליו כל היום, ובין כתפיו שכן. אומר רבנו בכי, מה כתוב כאן? ידיד השם ישכון לבטח עליו בית ראשון, חופף עליו כל היום בית שני, בין כתפיו שכן, זה הבית השלישי. כך אומר רבנו בכי. ואביא לך ראיה נוספת, הוא הנביא ירמיהו, מה אומר? שלוש פעמים הוא אומר איכל השם, ירמיהו בפרק ז', איכל השם, איכל השם, איכל השם אימה, של ולמה נאמר שלוש פעמים איכל השם, מה התשובה שלו? אומר, איכל השם זה בית ראשון, איכל השם בית שני, איכל השם אימה, זה הבית השלישי שישאר בעזרת השם קיים לנצח, ולכן נאמר אימה, כמו שמופיע בנביא יחזקאל בפרק י', כי קרובים אימה, זה יהיה שלם לתמיד. מביא רמז נוסף מהפסוק בפרשת תצווה, קטית למאור להעלות נר תמיד, אומר רבנו בכי, קטית, רמז זה שתי בתי מקדשות, למה קטית? חף תף ויו תף, יש לך 410 ו-420, בית ראשון ובית שני, בית ראשון 410, בית שני 420, אז מה יש לך קטית? מזה אומר לא נשאר כלום, קטית זה נגמר, מה כן נשאר? לעלות נר תמיד, הבית השלישי יהיה קיים לנצח, אלה דבריו של רבנו בחיי. רבותיי, אם אלה הדברים, אנחנו רוצים בסייעתא דשמיא לעמוד על יסוד נפלא ביותר. היסוד שאנחנו רוצים לעסוק בו הוא במה שכתוב ברשת ויצא, כשיעקב אבינו יוצא לדרכו, יש לו בקשה מהקדוש ברוך הוא. אמרנו שהוא ראה את החורבנות, הוא ראה את הגלויות, שר מלכות בבל ושר מלכות מדי ויוון ואדום, וראה בית מקדש בנוי וחרב ובנוי וחרב ובנוי, הכל הוא ראה. מה הוא מבקש? אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש ושבתי בשלום אל בית אבי, וישם לי לאלוקים. מה הפשט של הפסוק? הוא ביקש פשוט שילך בשלום ויחזור בשלום, ושיהיה לו לחם לאכול ובגד ללבוש, זה המינימום. מה זה המינימום? לחם, אבל שהוא יוכל לאכול. רחמנא ליצלן, יש הרבה אנשים שיש לחם, לחם בבית, שמונה סוגי לחמים, הם לא יכולים לאכול, רחמנא ליצלן. יש להם זונדה, יש להם פג, לא יכולים לאכול. ובגד ללבוש, אני רוצה בגד שאני קונה אותו בחנות ואני לובש, לא בגד של בית חולים בלינסון השם רבין. אני רוצה בבקשה בבגד שאני קונה בחנות עם מכנסיים שלי, לא שאני לובש מדיום וקיבלתי מכנסיים אקסטרה לארג' ואני עושה קשר בפינה לפרח בכניסה לבית החולים. רוצה ללבוש משהו שלי, ובגד ללבוש שאני אלבש אותו. זה דברים פשוטים. המדרש לא לומד את זה כפשוטו. אומר המדרש, ביקש ינקב ובינו. אומר יעקב אבינו, אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ביקש יעקב אבינו, ריבונו של עולם, תציל אותי מלשון הרע, שאני לא אכשל בלשון הרע. מה הוא עוד ביקש? ונתן לי לחם לאכול שאני לא אכשל בגילוי הרייס. מה הקשר גילוי הרעיות ללחם? כאשת פוטיפר, מה אומר לה יוסף? כי אם את הלחם אשר הוא אוכל, זה כינוי של אישה, כמו שכותב שם רש"י במקום, ושבתי בשלום שאני אנצל משפיכות דמים, שאני לא אלך מכות עם מישהו וחס חלילה ישפוך דמים, והיה השם לי אלוקים שאנצל מעבודה זרה. אז על מה הוא ביקש? הוא ביקש על ארבעה דברים, על אושנורי, על אבוידזורי, גילו הרייץ ופיכוס דומים, על זה הוא מבקש. שואל היפה תואר שם במדרש, אומר, לא הבנתי, יעקב אבינו צריך לבקש להנצל ממה? מאבוידזורי, גילו הרייץ ופיכוס דומים? יעקב אבינו, נזר הבריאה שדמותו חקוקה בכיסא הכבוד, הוא צריך שמירה להיכשל מעניין של גילוי הרייץ ופיכוס דומים? לא מבין מה הולך כאן. שואל היפה תואר. אומר היפה תואר, ודאי
שלא זה הכוונה שהוא ביקש להינצל, הוא ביקש מאביזריו להינצל. מלושנור אין ספק שהוא לא ייקשל, אבל הוא פחד מה שהגמרא אומרת, הכל באבק לשון הרע. כשאתה מדבר איתי על מה, אתה מדבר על גילוי עריות, הוא לא פחד מגילוי עריות, ממה הוא פחד? שמא ישמע קול באישה ערווה, או שמא יריח ריח של אישה, שהכל זה אביזריו, אז מזה הוא פחד. ממה הוא פחד? משפיכו סדומים. הוא אמר קודם אלבין פני חברו כאילו שפך דמים, אולי צריך להלבין פנים וחד וחלילה ניכשל. ועל מה הוא ביקש? העניין של אבוי דזורי, שמא יעלים עיניו מן הצדקה והמעלים עיניו מן הצדקה כאילו עובד עבודה זרה. גמרא בבבא בסרא דף י' מספרת הגמרא שרב פאפה עלה בסולם ונשברה שליבה בסולם והוא נפל למטה. נו, מה בן אדם אחר היה עושה אחרי שהוא נפל מהסולם ונפל לרצפה? אז אם יש לו חבר עורך דין, הוא מיד מתקשר אליו ואומר, עליתי עכשיו על סולם שושנה, נשברה שליבה, נפלתי למטה, חטפתי זץ, ואני לא, ברוך, מה קורה אצלך? הוא אומר, שום דבר, אני הכל בסדר, רק קצת כאבים, אבל הולך בסדר. הוא אומר, תגיד לי, אתה רוצה פרנסה או אתה רוצה ללכת הביתה? הוא אומר, אם אפשר להתפרנס, למה לא? תשכב על הרצפה, אל תזוז עכשיו, וכשיגיע אמבולנס, תעשה, כאילו אתה אין לך אוויר, בן פורת יוסף, ותעשה כל הזמן בלונים מהפה. תעשה בלונים, כאילו יוצא לך בן פורת יוסף, נגמר לך הגולגולת. ובעזרת השם, אתה תתפרנס, אני אתפרנס, כולנו נתפרנס מזה. תשקע בסדר, אתה צריך להיות עם גבס כמה שבועות, ויהיה בסדר גמור. מה עושה רב פאפה? נפל מהסולם, לא קרה לו כלום, התיישב על הרצפה, אומר, מה? אם הייתי חס וחלילה, הקדוש ברוך הוא רוצה להרוג אותי, זרק אותי מבית הסקילה למעלה. את מי זורקים מבית הסקילה? מחללי שבתות ועובדי עבודה זרה. אומר הפאפה, אני עבדתי עבודה זרה, אני חיללתי שבת, על מה ולמה עשה לי הקדוש ברוך הוא ככה? אומרת הגמרא, ניגש אליו רב חייא ברב דיפתי ואמר לו, שמא אני בא לידך ולא פרנסת אותו. אולי בא אני לידך ולא פרנסת אותו. והכתוב אומר, כך אומרת הגמרא, אמר רבי יהושע בן קורחה, כל המעלים עיניו מן הצדקה כאילו עובד עבודה זרה. שמעתם? אז לא מה שעושים פה כולם, שמגיע אני, אפילו אתם בפסוקי דזמרה, כולם עושים שמע ישראל עד שאני יוצא תשמתו באחד. לא, אתה יכול להגיד לו אין לי, תבוא אחר כך, אבל לא, הוא מכנס אני, אתה לא רואה באחד, ומסתכל עד שהוא הלך בטוח, ואז אתה ממשיך הלאה פסוקי זה זמרה. תאומות יחסו מיוחדו כמצולות כמאבן, לא עובד ככה הדבר הזה. המעלים עיניו מן הצדקה, כאילו עובד עבודה זרה. אומר הספר יפה תואר, מזה פחד יעקב אבינו, הולך לעבוד אצל לובון, מה הוא יודע? אולי כרטיס אשראי לא עובד שם, עניים לא יקבלו, חס וחלילה הוא נכשל. אלה הדברים שאומר היפה תואר. רבותיי, על פי הדברים שדיברנו, אם יעקב אבינו ראה את הגלויות, והראו לו חורבן בית ראשון וחורבן בית שני, אומרת הגמרא ביום מדפתת, בית ראשון מפני מה חרב? מפני עבודה זרה, גילו הרע שפיכות דמים, בגלל זה נחרב הבית הראשון. ובית שני מפני מאחורה, בני סינא חינם. אומר החופץ חיים בתחילת ספרו שמירה שלושם בהקדומה, מה הכוונה שנאת חינם? אומר החופץ חיים, ברור לי שהכוונה למה? ללשון הרע. אז מה הוא ביקש? ביקש יעקב אבינו יבורא שני חורבנות בית המקדש. בית מקדש ראשון נחרב, על מה? על עבודה זרה גילו הרע שפיכות דמים. ובית מקדש שני נחרב על לשונורה, על שנאת חינם. ביקש יעקב אבינו, אם יהיה אלוקים עמדי, ושמרני את הילדים שלי בדרך הזה אשר אנכי הולך. ריבונו של עולם, תציל אותנו מהלשון הרע הזה. ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש ושבתי בשלום, והיה השם לי לאלוקים. אבוי דזורי גילה רע שפיכות דמים, שהבית שני שנחרב על ג' עבירות חמורות. וכל אחד שואל את עצמו שאלה מאוד פשוטה, אם באמת דברינו שיעקב אבינו מבקש על אבוי דזורי גילה רע שפיכות דמים בגלל שני חורבנות של בתי המקדש, אז למה הוא לא הקדים את חורבן בית ראשון לבית שני? הרי בית ראשון היה עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים. בית שני זה לא שנורא. אז צריך להיות קודם כל בקשה על עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים, ורק אחרי זה לבקש על לשון הרע. והתשובה היא פשוטה מאוד. יעקב אבינו ראה שאותו שר של מלכות אדום עולה ואינו יורד. הוא ראה שהוא עולה ואינו יורד, אמר, מה יהיה איתו עם הלשון הרע הזה? מה יהיה עם שנאת חינם הזה? לכן הוא בא לבקש דווקא על הדבר הזה, על לשונורה, כי הוא ראה שהגלות הזאת היא הגלות הכי ארוכה. חוץ מזה, מה הוא ראה? מה שהגמרא בערכין אומרת, ששקולה לשון הרע כנגד ג' עבירות חמורות. לשון הרע שקול רחמנא ליצלן כנגד שלוש עבירות חמורות, לכן הוא ביקש על זה. אלה הדברים שיש לנו לומר כאן בעניין הזה, לפני שניכנס בסייעתא דשמיא אל אגדות החורבן. רבותיי, אני רוצה לעמוד על יסוד נפלא, נראה כמה נספיק היום.
בעזרת השם בסייעתא דשמיא. הגמרא בתחילת מסכת גיטין באגדות החורבן מביאה הגמרא סיפור שכולנו מכירים אותו בעל פה, לא יודע אחד בעם ישראל שלא מכיר את הסיפור הזה, אבל הגמרא שמתחילה את הסיפור של אגדות החורבן מביאה הגמרא שלושה דברים. נקרא את הדברים, מתחיל בדף נ"ה עמוד ב', אומרת הגמרא, הקמצא ובר קמצא חרבה ירושלים, התרנגולה ותרנגולתא חרב תורמלקה, השקה דריספק חרבה ביתר. וכאן הגמרא מתחילה להסביר, הקמצא ובר קמצא חרבה. רבותיי, אני רוצה לעמוד על שאלה, לא בטוח שנספיק היום, אבל לפחות נשאל את השאלה, אם נראה שהזמן יספיק, אז נאמר אותה היום. שמתם לב, שלוש ערים מרכזיות בארץ ישראל נחרבו, ירושלים, הר המלך וביתר. אלה היו שלושת הערים המרכזיות בארץ ישראל. על מה הם נחרבו? הכל מסביב לחתונות. הכל מסביב לחתונות. מה זה הכל מסביב לחתונות? הקמצא ובר קמצא חרבה ירושלים, זרקו את בר קמצא מהחתונה. מה זה התרנגול ותרנגולת חרב הר המלך? מה קרה שם? היה מנהג באותו דור, שזוג שמתחתן בתור מלכה, היו מביאים תרנגול ותרנגולת לחתונה, וזורקים את זה על החתן והכלה. מה זה המנהג הזה לזרוק? זה פעם היו זורקים חיטים, זורקים זה, זורקים תרנגול ותרנגולת. מה זה? ראיתי במפרשים אומרים שזורקים על החתן תרנגול, כי תרנגול נקרא גבר. זה השם של תרנגול, גבר. גבר זה ראשי תיבות מה? גומלי חסדים, ביישנים, רחמנים. זה הסמל של עם ישראל. גמרא אומרת, שלושה סימנים יש באומה זו, רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים, ראשי תיבות של גבר. טוב, ומה עושים התרנגולת? זורקים על הגברת. נפלא, מה זה עושה? זה מסמל את העניין של פריה ורבייה. למה פריה ורבייה? כיוון שהגמרא בשבס אומרת שעתידה אישה שתלד בכל יום, ככה דרש אחד מרבותינו. היה שם תלמיד אחד, אמר, מה, מה? מה? כן, אומר, הכל בסדר, עתידה אישה, מה, בכל יום אישה? 365 ילדים בשנה, מה? הוא אומר, כן, כן. אומר, איך יכול להיות? מה עשה? תפס אותו, הוציא אותו החוצה, הראה לו תרנגולת מטילה ביצה. נו, בן פורת יוסף, מר ביצה כל יום הולך? ילד גם הולך כל יום, נפלא ביותר. בדור שלנו השתכללו יותר, הם נותנים שתי ביצים ביום. ברוך השם, השתכללו, כיוון שביום במשקים, מה הם עושים? הם מתי מטילים את הביצים? שבא הבוקר הם מטילים ביצים. אז מה? בשמונה נהיה חושך, באחד מדליקים להם אור של זה, מדליקים להם אור, חשבו הגיעו בוקר, מורידים ביצה. הורידו ביצה אחרי שעה הפסקת חשמל, חושך. אחרי זה חמש בבוקר נותנים עוד אחד, בוא חשם, אז ככה לא חסר פה ביצים, אור השם בסייעתא דשמיא, ועם הפסקת חשמל הקצרה, אז יוצא שמאל הביצים. אם אור השם היה לילה ארוך, יוצא בור השם. מקסימום. טוב, אלה הדברים שיש לנו. יפה, הוציא אותה החוצה, אמר, בבקשה, הנה תראה, תרנגולת, יופי. לכן מביאים תרנגולת וזורקים על הכלה, אומרים, ברוך השם, מרצון שתפרי ותרבי כתרנגולת, בן פורת יוסף. יופי, בראבו. שואל הבן יהוידע, ולמה לא הביאו דגים? הרי בראש השנה, בעזרת השם, עוד חודשיים פחות יום אנחנו בראש השנה, אני מתאר לעצמי שכבר הוצאתם את המחזורים. לא משנה איפה נתפלל, בחצרות, במרפסות, אבל שיהיה מחזורים על השולחן. נו, מה אנחנו עושים? מביאים דגים, ומה אנחנו אומרים? שנפרה ונרבה כדגים. למה אתה לא מביא תרנגולת אם אישה עתידה לכת בכל יום? אומר הבן יהוידע מסיבה פשוטה מאוד, כי דגים, איפה הם חיים? רק במים, אנחנו לא נמצאים במים. אז מה תגיד לנו, תפרה ותרבה דגים, כי נהיה בתוך המים? אנחנו חיים בחוץ, לכן מביאים תרנגולת. כך מביא הבן יהוידע. טוב, השקה דריספק חבור ביתר. מה קרה? הם הגיעו לחתונה עם תרנגול ותרנגולת, עברו שם החיילים של הקיסר, ראו תרנגולת, אמרו, תביא את זה, תביא את התרנגולת. נו, לקחו את התרנגולות, אמרו, מה תרנגולות? אתם הולכים לקחת תרנגול ותרנגולת מהחופה, הרסתם את החיים שלהם, מיד עשו הפגנה ואמרו, הגיעו פה ועשו הפגנה. בקיצור, עלו עליהם, הפכו את העגלה, סיטר סמחצר, רצו מהר לקיסר, אמרו, מרדו בך היהודים. הם לא סיפרו שהם לקחו תרנגולות, הם רק סיפרו שהפכו להם את הכרכרה וצעקו, הקיסר וזה, וצעקו, ומזה התחילה מלחמה. על מה נחרב ביתר? על תרנגול ותרנגולת. זה של חתונה. השקה דריספק חרבה ביתר. עברה שמה, בת הקיסר כמדומני, עברה עם כרכרה, ונשבר השעה הזה, בכרכרה יש
גלגל, אופן אחד נשבר. נו, מה עושים עם אופן אחד נשבר? צריכים להביא קרש. בביתר היה מנהג. כאשר נולד זכר, נטו ארז, וכתבו למטה, מוישה ברקוביץ' בן שרה, נולד בחב"ג כסלו, יופי. נולדה נקבה, כתבו עליה, זה נולדה דבורה לבקוביץ', כתבו למטה, כתבו התאריך שלה, תתוו, בטבת, ותנטעו שם שיטה. שיטה נקראת תוריטה, זה השם של זה. מה כאן זה מופיע בשם ארז וכאן תוריטה? לומר שבעזרת השם לא יחסר לזוג הזה, מאלף ועטף, מארז ועד תוריטה, מאלף ועטף, לא יחסר להם שום דבר, הכל יהיה בסדר גמור. יופי. יום אחד הגיע לשם הקרקרה, נשבר אופן אחד. מה עושים? פנצ'ר מאחר לא היה עד בביתר, זה לא היה מצוי. היה שם עץ אחד של ארז, הלכו הביאו מסור, חתכו, והתחילו להתאים אותו לאופן. מוישה ברקוביץ' הורידו לו את העץ, מה אומר? גמרנו, לא התחתן. לא התחתן. הורידו לו את העץ, לא התחתן. כמו כל האמונות התפלות האלה, מי שעובר בקצה של השולחן, או פותחים לו מטריה על הראש, כל אלה שאתם מכירים את השטויות האלה, שלא התחתן וכן התחתן. בקיצור, ראיתי כאלה שפתחו להם את המטריה על הראש והתחתנו בגיל 19, וכאלה שלא פתחו להם, הם תקועים עד עצם היום הזה. אז זה לא קשור לשום דבר, הכל אמונות תפלות שמפריחים. הלכו, הורידו שם את העץ, אמרו, זהו, ההוא ברקוביץ, גמרנו, לא מתחתן. זהו, לא, הורידו לו את העץ, השם ירחם. מיד הצילו ודו, וכולם הגיעו בהפגנה והפכו להם את העגלה, והתחיל המרד, על מה? השקה דריספק חרב ביתה. רבותיי, שוב פעם חתונה. לקחו את הארץ חתונה. חתונה, תרנגול ותרנגולת חתונה, קמצא בר קמצא חתונה. חשבתם על זה? כל חורבן בית המקדש בגלל חתונה? על מה ולמה? מה מונח כאן בעניין הזה? טוב, רבותיי, בואו נלך הלאה. על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. מכירים את הסיפור? בטח, לא צריך לחזור עליו. כל ילד בר ברב וחד יומה, בטח למד את הסיפור הזה, בטח 100 פעמים. מה קרה? בואו נחזור ברשותכם בקצרה. איש אחד שאנחנו לא יודעים את השם שלו. מה שנקרא בעילום שם, עילום שם. עשה חתונה, בן פורת יוסף, הוא כנראה היה אדם עשיר. למה? כי בחזל כתוב שכל הצדיקים היו שם בחתונה הזאת. היה כל הצדיקים, כנראה היה תומך תורה גדול, וכולם הגיעו לחתונה שלו, בן פורת יוסף, כולם, כל המזרח. היה ברוך השם נפלא מצד לצד. היה בא לחתונה, שכאמור אנחנו לא יודעים את שמו, יש לו חבר, קוראים לו קמצא. ויש לו שונא שקוראים לו בר קמצא. אומר המהרש"ו, בר קמצא הוא הבן של קמצא. קמצא זה האבא, ובר קמצא הוא הבן של קמצא. כך אומר המהרש"ו, אבא ובן. אז האבא היה חבר של בעל השמחה, ואילו הבן היה שונא של בעל השמחה. טוב, גם זה פלא עצום, איך יכול להיות שאבא חבר שלו והבן שונא? לא מובן, אבל כך מובא במהרש"ו. טוב, רבותיי, נפלא. הוא שולח, הוא רואה שקמצא לא הגיע לחתונה, כמו שהיום כותבים לך בעיתונים, לא נשלחו הזמנות מצד החתן, או לא הגיעו הזמנות ליעדם מפני שיבושי דואר, וככה יצאת ידי חובה, שיבוש, מה שנקרא, שיבוש ערודי על-על, יש שיבושים, והכל בסדר, מה לא קיבלת? כן, זה הדואר הזה, מה לעשות, מאז שהוא עבר הפרטה, שום דבר לא מגיע למקומו. אתה מגיע בעזרת השם לברית, אתה תקבל הזמנה, בעזרת השם על החתונה. נו, בסדר גמור, זה רס קצבי, ברוך השם, היום זה רס קצב, ברוך השם, פיין. נו, בסייעתא דשמיא. בקיצור, לא הגיע הזמנה, הוא רואה שקמצא איננו. הוא אומר, אני לא עושה חתונה אם קמצא לא נמצא. מה, כמו אח שלי, מה? אח שלי לא יהיה בחתונה? הוא צריך לבוא עוד מתי שעושים תמונות, לא לבוא לחופה. בדרך כלל, מתי אנחנו באים לחתונות? מתי שעושים ריקודים, אנחנו עושים סיבוב אחד, והוא פעל הדלת, שיטת הדלת המסתובבת. אנחנו בחוץ. אבל זה חבר טוב, אז הוא מגיע מההתחלה, הוא מסתכל, אומר, הוא, קמצא לא פה, איך יכול להיות? קמצא לא פה! בוא רגע, דוד קורא לשמה, שאומר, דוד, לך מהר, תקרא ל... הוא לא שומע טוב, למה זה חתונה? אתם יודעים, חתונה יש תזמורת, אף אחד לא שומע מה מדברים בכלל, נכון? בעיקר חתונות בירושלים, יש שניים שדופקים ואחד מסביר למה הם דופקים. אתה לא יודע מה הולך שמה, מי נגד מי, מה הם אומרים, אתה לא יודע שום דבר. גם פה בחתונה, 8 כלים, מה אתה אומר? כן, עושה לך ככה. אתה לא יודע אם כן או לא, הוא בעד או נגד, הכל בסדר גמור. ודיברתי איתך אתמול בחתונה. אומר, איתי דיברת בחתונה? עשית לי ככה, ומה עשיתי ככה? כאב לי הראש מהוונטילטור, מה עשיתי לך ככה? לא דיברת, אתה לא מבין למה לדבר איתך בך. הוא צועק לו, תקרא לקמצא, אומר, מה, קמצא? יופי, במצא, במצא, קמצא, יופי, במצא, במצא, קרא לו קמצא, יופי. הוא מגיע לבר קמצא, הוא מגיע אליו בבית, אומר, שלום, אני השליח של בעל השמחה היום, אולמי אבניו. הוא אומר, לא הגעת, בבקשה, כבודו מוזמן לבוא. אני, הוא אמר, אני אבוא. כן, כן, ככה הוא אמר לי, אמר לי, אני?
20 שנה אנחנו לא מדברים קסר פשקבילים, אני אומר, כן, אומר לך, אני באתי לפה, אמר לי, קח מונית, לא חזור, תלך תביא ברקמצא, טוב, הוא מחכה 5 דקות, אני מתלבש, התלבש יפה, ברוך השם, סודר, לבש עניבה, ברוך השם, יופי, יצא לדרך, מגיע לחתונה, יופי, באמצע החתונה, מסתובב, בא לשמחה, פוגש אותו, יושב, אומר, הלו, מה אתה עושה פה? הוא לא, מה זה מה אני עושה פה? אתה שלחת את ה... את הדוד שלך, שיקרא לי. אני שלחתי את דוד שלך? אני אמרתי, יקרא לקמצא, איך הגעת לפה? מה אני יכול לעשות? הוא בא אליי. קראתי, תקרא לדוד, אם הוא לא הביא אותי לפה. אומר, אדוני, סליחה, זה טעות. בבקשה, תפוס את הרגליים שלך ולך. לך! אומר לו, מה? אל תעשה את זה. באתי כבר עד לפה, חייך. כמה עולה מנה? כמה עולה מנה? אה? זה לא פה בני ברק, 70 שקל, 8, מה זה? 500 שקל, אבניו, זה מנה, מה שנקרא, בלי תוספות, אה? הבייסיק, הבסיס, 500 שקל. אומר, כך 500 שקל, נפלא. הייתי פעם באיזה אולם, מישהו אמר לי, כאן עולה 1,000 שקל מנה. אמרתי, תן 1,000 שקל, אני הולך. 1,000 שקל מנה, השתגעתם על הראש. מה שיכול ב-1,000 שקל מנה. טוב, בקיצור, 500 שקל מנה. אומר, מה הבעיה? אומר, כך, 500 שקל. לא, מה פתאום, לא רוצה 500 שקל, לך מפה. אתן לך את הכסף של חצי חתונה, 1,000 איש כפול 500 שקל. כמה זה? 250,000 שקל, קח צ'ק, כרטיס אשראי, בבקשה, תעביר, עובר מיד על המקום, לא מצפצף אפילו. לא. אתן לך דמי כל החתונה, 500,000 שקל. תשאיר אותי פה. אומר לו, לא, אין מה לדבר. הוא לא רצה לצאת. מה הוא עשה? תפס אותו ביד וזרק אותו החוצה. אומרת הגמרא, נקטה ביודוי ואוקמה ואף קי, תפס אותו ביד, זרק אותו החוצה. אמר בר קמצא, הועיל ואביה תבירה בונון ולמחו בי, שמע מינה כניחה להו, אם הם ישבו בחתונה ולא מיחו, סימן שמה? שנוח להם היה מהסיפור הזה. איזי, אומרת הגמרא, איכול בקורצה בי מלכה, אני אלך להלשין עליהם בבית המלך, בבית הקיסר. מה עשה? הלך לקיסר ואמר, מרדו בך היהודים. אמר לו, מי אמר לך? אמר לו, שום בעיה, בוא תביא קורבן ותראה אם יקריבו את זה או לא. אומרת הגמרא, הוא הלך לקח עגלה משולשת, שלישי לבטן שהוא המשובח ביותר. בדרך לירושלים הלך אותו בר קמצא, מה עשה? עשה לו מום, או שומרים בדוקים שבעין ושומרים במדים ששפתיים. הביאו את זה לבית המידש, בדקו אותו, מצאו שיש בו מום, אמרו, לא מקריבים אותו. לא מקריבים. אמר, באו לפני רב זכריה בן אבקולס, אמרו לו, שמע, המלך קצב והוא עשה לזה פצע, מה עושים, אולי נקריב? מה, יגידו, מקריבים מומים למזבח? בשום פעם אופן לא. אמרו, אולי נהרוג אותו, נהרוג את אותו בר קמצא שלא ילך להלשין? מה, מטיל מום בקודשים, יהרג? בשום פעם אופן לא. מה קרה? הוא שלח, בדק, לא קיבלו את הקורבן, הלך, שלח, שליח, החריב את בית המקדש. אומר רבי יוחנן, ותנותו של רב זכריה בן אבקולס, החריבה את ביתנו ושרפה את היכלנו וגליתנו מארצנו. עד כאן הדברים, כולנו מכירים את זה בעל פה רבותיי, אין פה שום חידוש. אני רוצה לשאול את הציבור היקר שאלה פשוטה. רבותיי, הגמרא מסכמת, בסוף אגדות החורבן יש שורה. אומר רבי לוזור, בואו ראה מה כוחה הגדולה של בושה, שהרי סייע הקדוש ברוך הוא את בר קמצא והחריב את ביתו ושרף את היכלו. בוא ותראה מה זה הבושה שלו. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה מאוד. על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים, מה אתה רוצה מקמצא? מה אתה רוצה מקמצא? את קמצא לא בא לחתונה, לא קיבל הזמנה, לא בא לחלוטה, מהחתונה. מה אתה רוצה מהחיים שלו? אז יש כאלה שאומרים, אם הוא חבר טוב של בעל השמחה, אז צריך לבוא גם בלי הזמנה. חבר טוב בא גם בלי הזמנה. יש כאלה שאומרים, לא, מה פתאום? מה פתאום? אדרבה ואדרבה. חבר טוב כן צריך לבוא בלי הזמנה. למה? כי ייתכן, כמו שאומר המהרש"א, שהקמצא ובר קמצא זה אבא בבן, אם היה קמצא נמצא שמה, יכול להיות שכל האירוע עם בר קמצא לא היה קורה. אולי כן היה צריך לבוא, דיונים לפה, דיונים לשם. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה. זרקו אותו מהחתונה. מי השם שזרקו אותו מהחתונה? מי השם שזרקו אותו מהחתונה? מי השם? הוא בעצמו. הוא בעצמו. באו אליך, אמרו לך, אדוני, אתה לא רצוי פה. אמא שלי תמיד אמרה לי, עליה שלום, איפה שלא רוצים אותך, אל תלך. ככה אמא שלי אמרה לי. לכן בכל בית ספר הלכתי אחרי חודש. ברוך השם. ככה זה היה, אמרה לי, איפה שלא רוצים אותך, אל תלך. וככה היה באמת, ברוך השם, סייעתא דשמיא.
ברוך השם, היו לי איזה 500 מורים באורך הקדנציה. כל מקום שלא רצו אותי, הלכתי. בקמצא בא, אומרים לי, אדוני, לא רוצה אותך פה, מה צריך לעשות? תן לי לברר ברכת המזון ואני הולך. הפעם לא מצאתי מישהו שנשאר בכוח. אתה לא רוצה, תלך. מה, לא הבנתי. יפה מאוד, הוא לא מוכן ללכת. אתן לך את המנה, לא רוצה את המנה. אתן לך חצי, קח 250 אלף שקל, לא רוצה. אתן לך חצי מיליון, לא רוצה, תלך מפה. אמר לך, תלך מפה, תלך. והוא מתעקש, אני לא הולך מפה. אני לא הולך מפה. אתם מבינים איזה בן אדם זה? מה הוא עושה? אחרי שזורקים אותו מהחתונה, תופסים אותו ביד, אני מתאר לעצמי שהוא לא תפס אותו ביד ככה, משהו יד ביד הוליך אותו. אני מתאר לעצמי שהוא סיבב אותה אחורה, כמו שיודעים לעשות כשרוצים להכניס לזנזינה אנשים, אז תופסים אותה אחורה, והופ, מחוץ על הזה, כנראה שלא היה שם צלמים, ברוך השם, וזרק אותו החוצה. וכולם ראו, כנראה זה היה סנסציה, כולם ראו, אמר, מה? כל החכמים ראו ולא אמרו שום דבר. אלף מי אמר לך שחכמים ראו? מה אתה חושב שחכמים מסתכלים בשולחנות? כל אחד מחזיק ספר ומסתכל. לא, לא ככה. מה עושים תלמידי חכמים? מסתכלים על התזמורת 18 כלים? מה הם מסתכלים? על הצלמים? על מה הם מסתכלים? על הרחפנים של המצלמות? על מה הם מסתכלים? כל אחד בא עם ספר קטן גדול, מחברת משהו, קורא כל הזמן. תקד תלמידי חכמים בחתונות, מה הם עושים? כל הזמן לומדים. הם ראו ולא מחו. מי... הוא קבע שכולם ראו. קבע כמיה, כולם ראו ולא מחו. לא? מי אמר לך שהם ראו? טוב. רשע רואה הכל שחור, אז הוא ראה שהם ראו והם לא מיכו, יפה מאוד. מה הוא עשה? יוצא החוץ, אמר ככה? אני הולך עכשיו לכאורה להחריב את בית המקדש. אתה הולך להחריב את בית המקדש בגלל מה? בגלל שבישו אותך, אתה הולך להחריב את בית המקדש? בגלל שבישו אותך אתה הולך להחריב את בית המקדש? מקום שמקריבים בו קורבנות, מקום שכולנו מחכים לבוא ממצרים בשביל מה? הוציאנו ממצרים ועשה בהם שפטים ועשה באלוהים והרג בחורם והביאנו לארץ ישראל ובנה לנו את בית הבחירה לכפר על כל עוונותינו. כל יציאת מצרים, מה הפסגה שלה? הפסגה שלה בשביל מה? הוא בנה לנו את בית הבחירה. את זה אתה הולך להרוס? למה? כי זרקו אותך מחתונה? אתה רוצה לעשות? אני יכול לתת לך עצות מה לעשות. תהרוס לו את החתונה. תהרוס את החתונה. אני לא רוצה לתת לכם עצות איך עושים חתונות. יש לי טכניקות. זה לא בעיה לעשות חתונה. אפשר להרוס חתונה? לא שום בעיה אין. אני לא מבין. אתה הולך להחריב את בית המקדש? אם היה שם חשמל, תעשה לו קצר מרכזי, יהיה חושך, כולם יגידו, חתונה כזאת לא רואים. מה קרה לך? אתה, זרקו אותך מהחתונה, אתה הולך להרוס את בית המקדש? אתה בסדר אתה? נו, אתם מתפלים למה זורקים בן אדם כזה מחתונה? אתם הייתם רוצים בן אדם כזה בחתונה? כזה בן אדם שאתה רואה מה אחר איתו, בן אדם שמסוגל להחריב את בית המקדש, אתה היית מעוניין שאחד כזה בחתונה שלך? אפילו לא מלצר. אדם כזה? נו, על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. תראו, בא לחתונה, אף אחד לא יודע מי הוא. יצא נקי הבחור. יצא נקי, איך קוראים לו? הוא זרק אותו. תגיד איך קוראים לו, בר זיף זיף, תן איזה שם משהו. אין, בעילום שם. למה אתה לא מספר את השם שלו? כנראה שחזל אמרו שהשם שלו לא רלוונטי. לא רלוונטי השם שלו. הסיפור הוא בקמצא הסיפור. וחוץ מזה, מה הסיפור? קמצא. מי זה קמצא? אומר המרשו, קמצא זה אבא של בר קמצא. אני לא יודע להגיד לכם, אני רוצה פשוט לספר לכם. רבותיי, הוריי היקרים, זכר צדיקים לברכה, היו להם הרבה חברים. חברים, משפחה לא היה לנו כמעט. כמעט לא היה למשפחה. אבא שלי חזר מהשואה, נשארה לו אחות אחת, אמא שלי חזרה, היו לה ארבע אחים, היו לה, חמש אחים היו לה, אבל שתיים היו בארצות הברית, אחת הייתה בחיפה, אחת הייתה בעוד איזה מקום בצפון הייתה גרה, באקו הייתה גרה, זהו. מי היו הקרובי משפחה שלנו? מי היה הקרובי משפחה? השכן ממול, השכן ליד, הבניין ליד, ההוא מהבניין לעוד ליד ליד, זה שהיה משהו שידע לדבר הונגרית, זה שהיה ליד בודפסט, זה שהיה קרוב לבודפסט, זה שרק ידע חצי צ'כית, מה איך היינו קוראים להם? הם כולם היו דודים שלי. דוד שלמה, דוד יעקב, דוד חיים, דודה שרה, איזה דודה, איזה שום דבר, לא היה לי שום דודה. פעם מישהו שואל אותי, מה זה דודה שלך? אמרתי, מהשואה. זה מהשואה קיבלתי מלא, ויסגב אביון מעוני, ויישם קצון משפחות. כולם שחזרו מהשואה, כל משפחה. יש מצב כזה שחבר של ההורים שלי, אני אעשה צרה לאיזה חבר של ההורים שלי? יש מצב כזה? קמצא הוא החבר של בעל השמחה, והבן של קמצא הוא עושה צונה של בעל השמחה?
איך הוא יכול להמשיך להיות חבר שלו? איך הוא יכול להיות להמשיך להיות חבר שלו? אלא מה תגיד? שהבר קמצא הזה הוא גם נגד אבא שלו. הבר קמצא הזה הוא גם נגד אבא שלו. אז איך אתה מזכיר אותו? אז איך אתה מזכיר אותו בכלל? על קמצא ובר קמצא, מה הוא השם שיש לו בן כזה? ואם מזכירים אותו ביחד עם הבן שלו, סימן שמה? סימן שהוא קשור לפרויקט הזה. ואנחנו רוצים להבין מה הוא קשור ואיך הוא קשור. אני רוצה להביא לכם, רבותיי, פירוש נפלא, נפלא, נפלא ביותר. את הפירוש הזה מצאתי בספר שנקרא מתוק האור, על אגדות החורבן, מובא בשם הרב ישעיהו דויטש, הרב של טירת יהודה. יש פה מושב ליד ברקת, נקרא טירת יהודה, הרב של המושב הזה קוראים לו הרב ישעיהו דויטש, הוא מביא שם פירוש ממנו, רבותיי, פלאי פלאות. אני רוצה לשאול אתכם, רבותיי, ברשותכם, בשפה שלנו, הגיע השליח לבית של בר קמצא. הוא מגיע לבית של בר קמצא, דופק בדלת, אומר שלום, וכן מי אתה? אומר אני דוד, אני השליח של בעל השמחה. כן, מה אתה רוצה? הוא אמר לי שתבוא לחתונה, הוא לא מתחיל את החופה בלעדיך. אני? אומר כן, כן, אתה. אני? אתה בטוח בר קמצא? אומר כן, בר קמצא. אמר לי בר קמצא, מה אתה שואל? 20 שנה לא מדברים, 20 שנה של הכפשות הדדיות, 20 שנה שלא אומרים שלום אחד לשני, 20 שנה שאתה רואה אותו עובר למדרכה בצד השני, עם כל הפצ'קבילים שבעולם, אתה מזמין אותי לחתונה? מה זה אומר? מה זה אומר? עושים שלום, מוחקים את חטאי העבר, עושים שלום אחד עם השני, רבותיי. עד כמה זה יפה? עושים שלום ביניהם, נפלא ביותר. רבותיי, עושים שלום. הוא נוסע במונית, מגיע לחתונה, אבניו יוצא מהמונית בסייעתא דשמיא, פותחים לו את הדלת, הוא יוצא החוצה. מה אתם הייתם עושים? אתם, ברוך השם, פה במקום הזה, אף אחד אין לו לא אוהבים, לא שונאים, חז וחלילה, לא מדבר. אבל פוטנציאל, כנסו לדמיון שיש לכם מישהו שאתם רבים איתו כבר 20 שנה. אין לכם כעברה אלה, ברוך השם, מי שנמצא בשיעור הזה לא רב עם אף אחד. נכון? אני מכיר את הפרצופים כבר כל כך הרבה שנים, אף אחד פה לא רב עם אף אחד. ואני רוצה לשאול שאלה, הוא מגיע לאולם מתוך ידיעה שבעל השמחה רוצה להשלים איתו. מה אתה עושה כשאתה מגיע לשמחה כדי להשלים מבעל השמחה? מה? הולך לבעל השמחה. מחפש את בעל השמחה בכל מקום ומגיע אליו, מחכה שיגמר התור, ומה אתה עושה? חיבוק! נשיקה! מזל טוב יא אחי! עיניים שלי! אלוקים יפנק אותך! איזה התרגשות עשית לי, שלום אחרי 20 שנה, לכבוד החתונה, אין לך כלי מחזיק ברכה אלא שלום, השם יברך את עמו בשלום, שלום רב לבטרתך, שלום שלום לרחוק ולקרוב, תגיד לו את כל ברכת כהנים, השם יברך את עמו בשלום, יברך השם ישמריך, יראה השם פניו אליך וחונק, יצא השם פניו אליך ושמך שלום, ושלום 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 ולהתראות. נכון? שלום! 20 שנה לא מדברים! שים עליו יד, תתחיל לבכות! אתה לא רואה את הדוד שלך שנה, אתה מגיע לנדבק, כולם בוכים. מה קרה? הוא לא ראה את הדוד שלו שנה. 20 שנה של יריבויות, שלום, עובר ככה, אתה ניגש אליו, ואיך צריך להיות הקבלת פנים הזאת? היו צריכים ליפול איש בזרועות רעהו, איש לשים את ראשו על כתפו של רעהו ולבכות. זה היה צריך להיות הדרמה מספר אחד בחתונה. אחרי החופה צריכים להראות תמונה של אחים, אחים שמתחברים ביחד אחרי 20 שנה. הוא מגיע לחתונה, מה הוא עושה? מה הוא עושה? איפה תפסו אותו? אוכל. מה חשבת, זה מסעדה יהודית? בשביל מה באת? לאכול פה? הזמינו אותך לחתונה כדי לעשות שלום. הרי מה הזמינו אותך? נפלה טעות. אם אתה נוסע כל הדרך במונית, מה חושב לך בראש? הוא הזמין אותך לארוחת ערב, למה הוא שמע שאתה הומלס? מה הוא הזמין אותך? זה סעודת עניים, עושים יום קודם. מה הוא הזמין אותך? אתה מדבר על לא עוד תקת לקנה, אתה מדבר על מיליונר, לא? הוא מוכן לשלם 500,000 שקל. אתה מדבר על מיליונר. הוא הזמין אותך לאכול ארוחת ערב? בשביל מה הוא הזמין אותך? לעשות שלום. איך עושים שלום? באים אליו, מתחבקים, מבקשים סליחה, סליחה, תקבל על המצפה, תגיד לו, אחי, אני מתבייש 20 שנה שלא דיברתי איתך. אני בוש ונכלם, איך יהודי מסוגל להחזיק ככה, לנצור איבה בלב. לא יכול להבין איך קרה לדבר כזה. ולפרוץ בבכי. שום דבר לא. הבחור ניגש בצד, התיישב על הכיסא, התיישב על הכיסא, אומר, מקום פנוי, אומר, כן, הוא לא בא, יופי. מה אתה רוצה? מוסקה, פיין. איזה מזל שהוא התחיל להסתובב.
מה היה קורה אם בעל השמחה היה נשאר על הבמה המרכזית וכולם הולכים לה להגיד מזל טוב בבמה המרכזית? אתם יודעים מה היה קורה? היה גומר את כל ארוחת ערב, כולל הנפתנים, נכנס למונית, חוזר הביתה. הוא רגע, אכל, הזמין אותי לחתונה, אכל, שם לו מעטפה בתוך הטבעה, לא משנה אם יש כסף בתוכו, פקקים, לא משנה, היה שם בתוכו והולך הביתה. יופי. בעל השמחה ירד מהבמה כדי לעשות תמונות עם כל הקהל שבא לחתונה. ואז מה הוא רואה? רואה את אדון בר קמצא נמצא שם. מה זה? מה אתה עושה פה? נגיד שאני מלמד עליו זכות על בר קמצא. הוא הלך לחפש את בעל השמחה, הוא לא מצא אותו. הוא הלך לחפש בהתחלה, הסתכל למין יצקת מושל, אולי ראית את בעל השמחה? הוא אומר, כן, הוא יצא החוצה לעשות תמונות ליד אגם הברבורים. הוא עוד מעט הוא יחזור, אז מה, יישאר האם, זה לא בדיקת רנטגן, אז הוא לא יושב לאכול, בסדר גמור. אבל כבר עבר רבע שעה, תקום, תראה אם הוא חזר, הוא לא קם, הוא מחכה למנה הבאה, ברוך השם. פתאום מגיע בעל השמחה, הוא אומר, סליחה, סליחה, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? אז הוא אומר, הזמינו אותי, אתה שונא שלי. מה אתה צריך לעשות באותו רגע? מה אתה צריך לעשות באותו רגע? אחי! איך חיפשתי אותך כבר, מחפש שעתיים, מחפש לך באולם? לא מצאתי אותך, אני אתנשק. מקסימום יגיד לך לא. אבל לפחות תיגש אליו, שואל אותו, מה אתה עושה פה? אתה אויב שלי. מה התשובה הראשונה שהוא אומר לו? אני אשלם לך את המנה. מה זה, פלאפל פה? אשלם לך את המנה. אני הזמנתי אותך פה לאכול? מה אתה חושב, חתונה זה מסעדה? הזמנתי אותך כדי לעשות שלום אפילו אם יש טעות. הזמנתי אותך לעשות שלום, תיגש אליי, תחבק אותי, תגיד סליחה. סליחה שפגעתי בך. שום דבר. הבחור יושב על הכיסא, אוכל, אומר, מה אתה עושה פה? אני אוכל. כך, כמה אתה עושה מנה? אבן יום 500 שקל, כך בבקשה, צ'ק 500, כך כרטיס, תעביר. אומר, לא, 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 תצא החוצה. רבותיי, זה יכל להסתיים כאן בשקט מופתי. שקט מופתי. הוא היה אומר, תן לי שתי דקות, אני מברך ברכת המזון, אני הולך. לא היה בר קמצא, לא היו זורקים אותו, לא תופסים אותו, לא פרובוקציה, שום דבר. אמר לו ללכת, סליחה, יש טעות, הייתה טעות, קרתה טעות, דוד היה צריך להזמין את קמצא, הזמין את בר קמצא, תברך ברכת המזון, תגיד ברכת האורח, רחמן, תגיד לכל ברכת האורח, שיהיו נכסיו קרובים לעיר, ולכן יש שם הוספה, נכסיו ונכסינו, כדי שלא יהיה חסך רק נכסיו, שיהיה גם נכסינו, שיהיה ביחד באותו אזור, והכל בסדר, תלך הביתה. ונגמר העניין, מה הוא אומר לו? לא הולך, לא הולך, קח מנה, הוא אומר לא רוצה, תלך מפה, קח 250 אלף שקל, לא הולך, לא מוכן תצא החוצה, הוא אומר אני לא יוצא, קח 500,000 שקל, קח, תשתן לי לשבת פה, הוא אומר לא רוצה. אתם יודעים באיזה רמה של מיליונרי מדובר? 500,000 שקל לשלם את כל החתונה, והבחור לא מזיז לו 500,000 שקל. לא לזה ולא לזה. זה לא מוכן לוותר על 500,000, והוא מוכן לשלם 500,000, רק שלא יעשו לו סנסציות. אתם מבינים מה זה 500,000? ב500,000 שקל אתה קונה דירה באפולה. ואין פה רץ יוסף, קח 500,000 שקל, תבנה בית כנסת לשמו. תבנה בית כנסת, קח ממנו 500,000, זאת אומרת ש500,000 תישאר. תבנה בית כנסת, תפתח קרן מח, עזרה לחולים, עזרה לנלחמים אחד בשני, תעשה משהו. לא, תצא החוצה. רבותיי, הוא לא רוצה לצאת. תופס אותו וזורק אותו החוצה. מה הוא הולך לעשות? הוא הולך להחריב את בית המקדש. אתם מבינים באיזה רמה של בן אדם מדובר? אתם מבינים באיזה רמה של בן אדם מדובר? בן אדם שמוכן על זה שביזו אותו. בן אדם מוכן ללכת מאיפה שהייתה החתונה לרומא ולהמתין בתור עד שיפתחו את הדלת ברומא. מי אמר לך שיפתחו את הדלת? אני עכשיו אבוא למלכת אנגליה, אני אעמוד שם בחוץ של זה, מה אתה עומד פה? אומר, אני רוצה להיכנס. ובעזרת השם תשים פה קרוון, בעזרת השם שתהיה בן 90, יזמינו אותך. מה שיכניס אותך? הוא בטוח שיכניס אותו. הוא יגיד לכולם שהוא בא להלשין על היהודים, יכניס אותו. רבותיי, אם הכוונה שהוא נסע לרומא ברומא, צריך להפליג בספינה. חודשים לוקח עד שמפליגים, חודשים חוזרים, הוא מביא איתו את העגל חזרה, פלא שלא קיבל מחלת ים העגל הזה על הדרך, החזיר אותו בחזרה, בטח ליוו אותו גם שתי שומרים, מאיפה יודעים שהוא לא מבלף?
הם היו גם שתי שומרים איתו, והגיעו לירושלים, בדרך עשה לו בנים שבשפתיים, בדוקים שבעין, ובא לירושלים. אדם כזה שמוכן להחריב את בית המקדש, האדם הזה צריכים לסרוק אותו מהחתונה או לא? זה מה שאמר רבי לזר. זה מה שאמר רבי לזר, אבל אני שואל עכשיו, בעל השמחה היה צריך לזרוק אותו או לא? מה, לא? למה לא? אתה היית רוצה אחד כזה בחתונה שלך? לא, אז למה אתה אומר לא? לא לזרוק אותו? בטח לזרוק. אבל אני רואה שאתה לא עם היד היית עושה את זה. לפי הצורה שלך נראה לי עם משהו יותר חזק מהיד. נו, רבותיי, על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים, אדם כזה שהולך להחריב, אתה רוצה לפגוע בקשה? תהרוס לו את החתונה. אתה רוצה אמצעים לבוא איך להרוסים חתונה? יש אנשים שמומחים בזה. מה אתה הולך לעשות? הולך להחריב את בית המקדש. על מה? שפגעו בו? פילי פלאות, זה מה שכתוב כאן. אז מה הוא עשה? הלך החריב את בית המקדש, זה מה שכתוב כאן בדברי רבותינו. רבותיי, מה היה צריך לעשות אותו בן אדם? ברגע שבא אליו בר קמצא ודופק לו על הגב ואומר, מה אתה עושה פה? מה הוא צריך לעשות? להשתחוות לפניו, אומר, או, בעל השמחה! איך התרגשתי מזה, שלחת לקרוא לי, חיפשתי אותך, בוא נתפייס! הוא לא אומר את זה, הוא אומר, אני אשלם לך את המנה. הוא אומר, לא רוצה, תצא החוצה, אני אשלם לך חצי מהחתונה. תגש, תגיד, סליחה, חסכת 250 אלף שקל. תגיד, אני מצטער, אני מבקש סליחה, ייתנו לך וחזרה, שב במקום, טיפול לרגליו, תגיד סליחה שפגעתי בך. סליחה על 20 שנה של עלבונות. הוא מוכן לשלם 250 אלף שקל, אני לא אגיד סליחה. אני מוכן לשלם חצי מיליון שקל. אני מוכן לשלם חצי מיליון שקל עלות כל החתונה. אני לא אבקש סליחה. אתם מבינים במה מדובר פה? אתה יש לך עוד טענות לבעל השמחה? בעל השמחה בא אליו, אמר לו, אדוני, צא מפה בשקט, בלי בלגן. צא, לא עושה בלגן. מה היית צריך לעשות? לקשת לו, לבקש סליחה, פתרת את הבעיות, אולי. ואז מי השם? באופן אוטומטי, ברגע שאתה ביקשת סליחה והוא לא נענה, אז האשמה עוברת מיד לאיפה? לבעל השמחה. האשמה, בעל השמחה, לא יודעים את השם שלו בכלל. מי השם? קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. מה בר קמצא? נמצא בחתונה, הוזמן, מגיע לחתונה מתוך כוונה להתפייס, אפילו שטעו. תיגש, תבקש סליחה, תיגש, תגיד, אדוני, אני מתנצל על מה שקרה. מילה אחת של התנצלות הוא לא מופיע. מילה אחת לא, לא אחרי מנה ולא אחרי חצי שמחה, ולא אחרי שמחה שלמה, ללמד אותך מי זה האדם הזה. ולא רק זה, הוא עוד נוסע לרומא כדי להביא עגל, והעגל הזאת מה? העגל הזה עוד פצע אותו כדי להביא קורבנות והחריב את בית המקדש. רבותיי, שואל הרב דויד שאלה עצומה, מה אתה רוצה מקמצא? מה אתה רוצה מקמצא? אומר המהרש"א, זה אבא ובן. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, אבא ובן, איך יכול להיות שאבא חבר של בעל השמחה והבן שונא את בעל השמחה? איפה אבא ובן? אבא לא מצליח לשכנע את הבן שלו? לא הבנתי. אבא, יש לו חבר טוב שהוא בעל השמחה, לא מצליח את הבן שלו, די, תפסיק עם הרבויות, תפסיק עם המחלוקת. איך יכול להיות דבר כזה? אומר הרב דויש דבר נפלא, נפלא ביותר. כתוב בגמרא, בסוטה, רש"י מביא את זה בפרשת שלח, פרשת המרגלים, שידוע לכולם שפרשת המרגלים הביאה לחורבנות בית המקדש, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם, ואני אקבע לכם בחייה לדורות. אומר משה רבינו למרגלים, תלכו לארץ ישראל וראיתם את הארץ, מה היא? השמנה היא עם רזה, יש בה עץ עם עין, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ. רבותיי, מה הוא מבקש השמנה היא עם רזה? מה זה השמנה עם רזה? האם הפירות שלה טובים, נכון? זה השמנה. אז מה אתה שואל, מה יש בה עץ עם עין? אם הפירות שמנים, סימן שיש עצים, לא? השמנה היא עם רזה, היש בה עץ עם עין. אם אתה אומר שמה, שמנה עם רזה, אתה מבין שהוא לא ביקש לבדוק קולסטרול. מה הוא ביקש לבדוק? הוא ביקש לבדוק, אם הפירות טובים, אז מה אתה שואל אם יש עץ עם עין? וחוץ מזה, איך אתה יכול לבדוק? אז מה אומר רש"י? תבדוק אם יש שם צדיקים. צדיקים. למה? תבדוק אם איוב חי. רבותיי, איך אתה יודע לבדוק צדיקים? מה, יש לך מכשיר נקרא צדיקומטר? איך אתה יכול לבדוק? איך אתה בודק צדיקים? מה, אתה שם לו שתי אלקטרודות, עושה טו, אז זה קורונה, זה לא צדיק. מאיפה אתה יודע שזה צדיק? מאיפה יודעים? אמר פשוט מאוד, אתה יודע איך יודעים? מסיבה פשוטה מאוד. תסתכל על הפירות שיש, תדע מה העץ. למה? יש מושג שהתפוח לא נופל רחוק מהעץ.
אם אתה רואה שהארץ שמנה והפירות טובים, תדע לך שגם העצים טובים. איך אתה יודע שהילדים שההורים בסדר? צאי לך בעקבי הצאן וראית דיותייך על משכנות הרועים. התפוח לא נופל רחוק מהעץ. אם אתה רואה תפוחים טובים, סימן שהעצים טובים. זה מה שכתוב כאן. עכשיו נלך לקמצא ובר קמצא. אם אתה רואה שיש לאבא הזה, יש בן שקוראים לו בר קמצא, 20 שנה לא מוכן לעשות שלום עם בעל השמחה, מגיע לשמחה, לא מוכן להוריד את הראש שלו, להגיד סליחה, מוכן ללכת לכלף או לשמה, לרומא, ולהביא לחורבן בית המקדש. אם זה הבן, איפה האבא? איפה האבא? אומרת הגמרא, האבא היה חבר של בעל השמחה. אומרת הגמרא, לא, על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. מה זה קמצא ובר קמצא? אומרת הגמרא, בית ראשון מפני מה חרב? אומרת הגמרא, משיעה בו עבודה זרה, גילו הרעיות שפיכות דמים. בית שני מפני מה חרב? בגלל שנאת חינם. אומרת הגמרא, יש פסוק שמה? אומרת הגמרא שגם בבית ראשון היה שנאת חינם. אומרת הגמרא, לא, זה הייתה שנאת חינם בין הנשיאים. איך היה שנאת חינם? אומרת הגמרא, אוהבים זה את זה, אוכלים זה עם זה, שותים זה עם זה, ומה עושים? ודוקרים זה עם זה בחרבות שבלשונם. איך קוראים לזה? קוראים לזה אהבה גלויה ושנאה נסתרת. אחי, אוהב אותך, אהבת נפש. זה איפה? זה ברחוב. אבל על השולחן, בסעודה, מה? רשע מרושע! יפה מאוד. אם הילדים רואים שאבא בשולחן אומר רשע מרושע, אז מה הם? הם לא ממשיכים לשחק את המשחק הזה, שלום דוד משה, ורק אחר כך על השולחן שבת. הם משדרגים את זה כבר. הם כבר לא יבקשו סליחה, הם כבר יגידו לא, הוא ילך להחריב את בית המקדש. רבותיי, לא ייתכן שאם האבא מתנהג בצורה כזאת, הבן יהיה יותר טוב ממנו. נכון? אם האבא שומר מסורת, הבן רק שומר משקל. לא מצאנו שאחד שומר מסורת והבן שלו נטור הכרת, זה לא עובד ככה. עד הרבה, אם אתה חם בעבודת השם, אתה רותח בעבודת השם, אתה יכול להשפיע על אחרים. קמצא היה אוהבו מבחוץ ושונאו מבפנים. אוהבים זה את זה, אוכלים זה עם זה, שותים זה עם זה, ודוקרים זה את זה בחרבות שבלשונם. הבן שלו בר קמצא רק שדרג את זה. הוא כבר לא התכופף, הוא כבר לא מבקש סליחה. זה הסיפור של בר קמצא. רבותיי, מה זה נוגע אצלנו? נוגע אצלנו בשיטה פשוטה מאוד. רבותיי, אלה הדברים. מה זה אלה הדברים? אלה אבק לשון הרע. אומרים רבותינו, למה הלך אותו אדם ועשה פצע לעגל בעין ובפה? למה? אז יש אחד שאומר שהוא עשה בעין ובפה, למה? בגלל סיבה פשוטה מאוד. הוא רצה לומר שהחכמים ראו ולא הגיבו, אז הוא פצע את זה בעין. ועשה בפה כי לא אמרו שום דבר. יש אומרים לא, כיוון שאותו דור היה לקוי בשני דברים. מה הם היו לקוי? היה לקוי בראייה והיה לקוי בעין רעה, כמו שכתוב, והיה לקוי בלשון הרע, ולכן הוא פגע במה? בניף שבשפתיים. אם ככה רבותיי, בוא נלך אלינו, נמצאים ערב תשעה באב. רבותיי, כאשר אנחנו נמצאים בשבת חזון, חציו זעם וחציו נחמה, רבותיי, הזעם כולנו יודעים שאם הקדוש ברוך הוא הביאו לנו את המחלה הזאת שנקראת קורונה, מחלה איומה, תראו כמה חודשים כבר מאדר, אדר, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, חצי שנה שאנחנו מתמודדים, יום, יום, שעה, שעה, עם המקום הקדוש הזה, כולם יושבים פה עם מסכות, כולם יושבים פה במרחקים, למה? בגלל שכך מצווים אותנו ונשמרתם עוד לנפשותיכם. רבותיי, למה שמו לנו מסכות על הפה? חשבתם פעם על זה? למה? סימן שהפה שלנו לא בסדר. אם הפה שלנו היה בסדר, לא היו צריכים לשים מסכות על הפה. אם הקורא שהקדוש ברוך הוא שם לנו מסכות על הפה ועל האף, כי האף זה המקור של הדיבור, ואיפך באפוב נשמת חיים. מה זה נשמת חיים? לרוח ממללה. בית המקדוש השני חרב בגלל שנאת חינם. אומר לנו חפץ חיים, שנאת חינם זה לא שנורא. כיסו לנו את הפה רבותיי, למה? כדי לומר לנו רבותיי, הפה שלנו לא בסדר. אם הפה היה בסדר זה לא היה קורה. אם אתה רואה שמה מדברים איתך, סגר. אחד שנחשף לחולה קורונה, נכנס לבידוד. בידוד? איפה שאתה מדבר עם מישהו, מה שלומך? אומר, אני בבידוד. יצאתי מבידוד. נכנסתי לבידוד. כולם בבידוד. מה זה הדבר הזה? בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. סגר.
צריך לסגור את המצורע, על מה מקבלים צרעת? הכל הלשון הרע. הראה לי הרב יחזקאל שחייק שליטה, הראה לי חופץ חיים, שמביא את רבי לזר הגדול בצוואה שלו. רבותיי, אחד שנחשף לחולה קורונה, מה קורה? מצלצלים אליו אל השבק, אומרים לו, ינקלה, היית ליד שמרלה, כנס עכשיו לבידוד 14 יום. כותב החופץ חיים בשם רבי לזר הגדול בצוואה שלו. ציווה רבי לזר את טורקנוס בנו, בני אל תשב בחבורת האומרים רע מחבריהם, כשהדברים עולים למעלה בספר נכתבים, וכל העומדים שם נכתבים בשם חבורת רשע ובעלי לשון הרע. על כן חייב כל אדם להתרחק מחברה רע זו. אדם אחד עמד ליד חולה מאומת, וכולם נחשבים לחברה רע. כולם נכנסים ל-13-14 יום, או בלי תסמינים, 10 ימים, ברוך השם כל יום משהו חדש, בן פורת יוסף. מה זה? גזרה שלו הייתה כזאת מיות איות עם ישראל לגוי. חשבתם על זה רבותיי? מעולם לא קרה דבר כזה. בכל גזרה שבאה לעולם, היה מקום אחד שיצא בשלום. בעיקר כשגזרות על היהודים. כאשר הייתה גזרה רחמון ניסן שואה, יהודי ספרד לא קרה להם כלום. כאשר היה גדרות תחתת, ליהודי ספרד לא קרה כלום. שהיה גירוש ספרד, לאשכנזים לא היה כלום. כאן היום גזרת קורונה, אין מקום בעולם שלא נפגע. אין מקום בעולם שלא נפגע. מוטט את הבריאות, מוטט את הפרנסה, מוטט את השידוכים, מוטט הכל! אתם זוכרים את הזמנים שהיה חתונה באולם פעם? אתם זוכרים? לפני שנים רבות, קמצא ובר קמצא היה חתונה גדול. אין חתונות, לוויות, אומרים למת לבוא לבד. אין אנשים, 10 אנשים, 15 איש, מצלמות, משטרה, מה זה הדבר הזה? למות כבר אי אפשר. לא מבקרים חולים ולא קוברים מתים ואין פדיון הבן ואין ברית. ברית אחד שהיה בפסח, היה אבא והמואל. המואל אמר, אם יש עוד אחד אני הולך הביתה. פחד מהקורונה, אומר, אני הולך למול, אסור לי להידבק. רק האבא, אתה הסנדק, אם יש עוד מישהו אני הולך הביתה. שמעתם דבר כזה? כמו באינקוויזיציה. עשו ברית מתחת למרתף. מה זה? אומרים לנו לחסות את הפה כי הקדוש ברוך הוא תובע את הפה. למה? הגענו לשנת תש"פ. הקדוש ברוך הוא תובע את הפה שלנו. רבותיי, הפה שלנו הוא מקור הבעיה. מדברים לו שנורא בלי להתבלבל בכלל, לא רק אבק לשון הרע. הקדוש ברוך הוא תובע איתנו סגר, להיות בבידוד, בריחוק. למה? תתקנו את הפה ואני אוריד לכם את המסכות. אם היו אומרים לנו לפני חצי שנה, מי שאומר בחנוכה, אומר, יבוא יום, כולם ילכו עם מסכות. אומר, בוא תעשה התרת חלום. בוא תעמוד פה בפני מומות אבטלטה, תעשה התוות חלום. מאיפה באת? כולם היום מסכות, 500 שקל בן פורת יוסף. כל הגירעונות של הקורונה מכסים מהמסכות האלה. בן פורת יוסף, מה זה? הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו משהו. רבותיי, נבואת הנביא ישעיהו חציו זעם וחציו נחמה. אני רוצה לספר לכם סיפור, שמעתי לפני שבועיים, התרגשתי עד לדמעות. אדם אחד פגע באדם אחר, אני אומר לכם, ביודעי ומכירי. ביודעי ומכירי, אני אומר לכם, סיפור מכלי ראשון, לא שלישי. אחד פגע בחברו בצורה כזאת, שאני אומר לכם, ימלל אותו לכל החיים, בלי ספק. אני אומר לכם, אני לא צוחק, ימלל אותו לכל החיים. היה ביניהם ניתוק, לא דיברו אחד עם השני 30 שנה. 30 שנה לא דיברו אחד עם השני. לפני חודש, חודש בדיוק, הוא עשה שמחה. הוא עשה שמחה בבית שלו, ואז הוא אומר לעצמו, אני 30 שנה של רבויות, בוא נגמור את זה. צלצל בהרמת טלפון, אומר, אחי, בוא נתפייס. ריבונו של עולם, אם קמצא, בר קמצא חרבה ירושלים. למה? כי זרקו את בר קמצא מהחתונה. ריבונו של עולם, בשנת תש"פ השתה, אני אומר לך, אני עד. יהודי רב עם מישהו 30 שנה, ימלל אותו לכל החיים, הפך אותו לנכה, בגלל מעשה שהוא עשה. הולך היהודי הנכה ואומר, בוא לשמחה שלי, אני אבקש סליחה אם פגעתי בך. ריבונו של עולם, תסתכל על המעשה הזה, אנא ממך, חוס ורחם עלינו. תסיר מאיתנו את המגפה הנוראה הזאת, ונזכה עוד השטה לראות בבניין בית הבחירה, אמן ואמן.